חברים, בוקר טוב, לפני צהריים טוב, כמו שאומרים, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר, וזהו זה. אנחנו היום נמשיך במה שהפסקנו בו בפעם הקודמת, בנושא של גרפים. כמו שאמרתי לכם, הנושא של גרפים הוא נושא שמורכב מהרבה הרבה הרבה הגדרות, ועליהן דוגמאות, וזה אין משפטים מורכבים מדי. ראינו משפט אחד, כבר נזכיר אותו בתזכורת שנעשה כמו תמיד, ונמשיך ברצף ההגדרות שלנו. כמו שהודעתי לכם בעריכות ופירוט רב בהודעה דרך המודל, אנחנו לא נלמד חומר חדש בשבוע הבא, פרגנתי לכם, מכיוון שזה כבר סמוך מדי למבחן. לכן החומר שלמד היום הוא החומר האחרון, שבוע הבא חזרה, כל אחד שקרא לזה איך שהוא רוצה. התזכורת שלנו, כמו שהתחלתי להגיד, היא תהיה יחסית מעט ארוכה לעומת הרצאות אחרות, כי פשוט כל הנושא של גרפים זה מלא מלא מושגים, צריך להזכיר כאילו את כל המושגים. בדרך כלל לא מזכירים משפטים, לא מוכיחים דברים, לא מזכירים דוגמאות, אבל ההגדרות הבסיסיות צריך להזכיר, ובגרפים שוב יש הרבה כאלו. אז כבר נזכיר מה שצריך להזכיר לפני שנמשיך עם הגדרות מגניבות וחדשות במשך ההרצאה שלנו היום. לפני שנתחיל, יש למישהו שאלות שהוא חושב שכדאי לשאול לפני שמתחילים? אוקיי, אז אנחנו, קודם כל בואו נזכיר מה זה בכלל גרף. אז אנחנו אמרנו, גרף הוא זוג של קבוצות, G זה V פסיק E, כאשר V היא לא ריקה, ואנחנו, בואו נרד שורן שזה כמו שצריך, אנחנו גם אמרנו שאצלנו כל ה-V הם קבוצות סופיות, לא רוצים גרפים אינסופיים. G לא ריקה וסופית. עברי הקבוצה V נקראים קוד קודים. E, לעומת זאת, היא תלויה ב-V, היא קבוצה של קבוצות של שני איברים מ-V. כמו ששוב, הכל רשם לקוד תזכור, כל רשם לפעם הקודמת. קבוצה של קבוצות של שני איברים מ-V, ואיברי E נקראים צלעות. יש לנו בעצם צלע UV, אנחנו אוהבים להמחיש את זה ויזואלית עם קו שעובר בין U לבין V, ואמרנו שההגדרה הזו כקבוצה של קבוצות של שני איברים בעצם מצמצמת את הדיון שלנו בגרפים, ולא דנים בכמה סוגים של גרפים, בהחלט היה מקום ועניין לדון בהם. למשל, אין לי משמעות לכיוון של הצלע, כי זה קבוצות ולא זוגות. אין לי הרבה צלעות בין אותם שני קודקודים, כי זה קבוצה, אני לא יכול לרשום את אותה קבוצה כמה פעמים שונות בתוך קבוצה. אין לי צלע מקודקוד לעצמו, כי אני רוצה קבוצה של שני איברים, ואם אני רושם קבוצה של, לא יודע, U פסיק U, זה קבוצה עם איבר אחד, זה פשוט U. אז ההגדרה הזאת שלנו, של הקבוצה A, מצמצמת את הדיון שלנו לגרפים שנקראים פשוטים, אין להם צלעות שחוזרות על עצמן וכן הלאה, לא מכוונים, אין להם צלעות עם כיוון, וכמו שגם רשמתי פה בסוגריים, סופי. שוב, את כל זה אמרנו בפעם הקודמת, אלה דווקא מושגים שפחות חשוב להזכיר עכשיו. מה כן חשוב לי בנוסף להמשיך ולהזכיר עכשיו, זה את המושג של דרגה. אז אם יש לנו U פסיק V צלע, כלומר שייכת ל-E, שוב הסימון הזה, U פסיק V בקבוצה שייך ל-E, אומר שיש צלע בין U ל-V, E זו קבוצת צלעות. אם יש לנו צלע כזאת, אז אנחנו נאמר שהצלע U פסיק V חלה ב-U וב-V. בפועל אפשר להשתמש במילים הרבה יותר פשוטות, כן, אפשר להשתמש במילים יותר נחמדות כמו מחוברת. הצלע U מחוברת בקודקוד, מתחברת לקודקוד, יוצאת מהקודקוד, לכן אני לא צריך להגיד את המילה חלה. לא יודע מי חשב על המילה הזאת לפני שהוא בא לריב איתנו. אנחנו אמרנו פעם קודמת שמספר הצלעות שמחוברות לכל קודקוד הוא מעניין, והוא נקרא הדרגה של הקודקוד. אז הדרגה של קודקוד V
מסומנת בדג, יעני דגרים, של V, איפה זה ברח לי? בדריה של V, היא מספר הצלעות שמחוברות לקודקוד שלנו, לקודקוד V, והיה לנו משפט, משפט לחיצות הידיים, שאמר את הדבר הבא, הסכום על כל הקודקודים, סכום כל הדרגות, שווה לפעמיים מספר הצלעות. ואנחנו עשינו מגוון שאלות בסגנון של, הנה רשימה של דרגות, האם יש גרף שזו רשימת הדרגות שלו, בסוף ההרצאה הקודמת, וכל גרף הסברנו לגופו. זה יש לו דרגה גדולה מדי, זה הסכום בכלל יוצא זוגי, זה יש לו דרגה אפס ודרגה מקסימלית, לא יכול לקרות ביחד. שוב, כל הדברים עשינו באריכות רבה בפעם הקודמת, ואמרתי לכם, וגם במבחן הדוגמה שמתי שאלה כזו, שאלו שאלות שבהחלט אוהבים לשאול עליהן, זה לא אומר שהן תופענה בכל מבחן, כן? אבל בהחלט סוג של שאלות שכדאי להכיר, וכמובן שוב אמרנו עוד דברים על גרפים, אבל מפה, מההגדרה הזו של דרגה, אני רוצה לצאת ולהמשיך אל ההגדרות הנוספות שלנו, ושוב, כמה שנספיק נספיק, וזה בעצם יהיה הקו העליון לבחינת החומר למבחן. כמה שנספיק היום יהיה בחומר. מה שלא נספיק, כפרת עוונות, כמו שאמרתי לכם בתחילת הסמסטר, אנחנו סומכים כל הזמן מילה אחת, מילת המפתח הכי צ'יל, לא צריך לרוץ, לא צריך לריב, לא צריך למהר. אם מספיקים, מספיקים יפה, אנחנו לא מספיקים כאילו פחות ממה שהספקנו בסמסטר קודם, שנה שעברה, אם מתחשבים בעובדה שהיינו צריכים לעשות הרצאה פלוס על אינדוקציה, שנה שעברה הייתה בבדידה אחת, כלומר כן הספיקו יותר בגרפים בסמסטר הקודם, אבל רק כי הם לא צריכים לעשות אינדוקציה, לא כי הם הלכו יותר מהר או משהו כזה. אמרתי לכם, הם הולכים לאט, מספיקים הרבה, מה שבאתי להגיד, שוב, יש הרבה מאוד דברים מעניינים גם על גרף, אומרת, גרפים זה נושא חשוב מתמטית, למי שעומד מדעי המחשב, אפשר למדל הרבה דברים באמצעות גרפים, ולנסח עליהם כל מיני טענות ומשפטים. אנחנו לא מספיקים אבל יותר מדי, בחוברת יש הרבה יותר, מה שאנחנו מספיקים, אם היה לנו עוד 3 הרצאות, אפילו 4, אז היינו אולי מספיקים את הכל, ומי שרוצה יכול טיפה לרפרף שם, ולראות דברים מעניינים, אולי גם אנחנו נעיר טיפה על איזושהי שאלה או שתיים מעיינות שאפשר לשאול ולא נענה, אבל כן נשאל, התשובות נמצאות בהמשך החומר, שאליו כבר לא נגיע בסמסטר הזה. אז אני רוצה להמשיך שוב מההגדרה של דרגה, להתחיל עם ההגדרות הנוספות. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על מה שרשמנו פה בתזכורת? אוקיי. אז שוב, אנחנו נמשיך. הרבה הגדרות ודוגמאות, אלה הם החיים שלנו עכשיו. אז ההגדרה הבאה שלנו זה גרף רגולרי. מילה נחמדה, אז זה יהי, איז תמיד טוב, נכון? G V פסיק E גרף. G נקרא רגולרי, עם דרגות כל הקודקודים שוות. במילים אחרות, כל הקודקודים מאותה דרגה. עכשיו, אפשר גם לנסח את זה, כלומר, לקרוא לדברים בשמות מעט יותר מדויקים, ואם להבדיל בין מקרה שבו הדרגה של כל הקודקודים זה 3, והדרגה של כל הקודקודים זה 2. איך אני מכניס את הדרגה עצמה, לא רק שם שוות, אלא גם למען שוות, בתוך השם, אז ביתר פירוט, גרף G, או בלי המילה גרף, פשוט G, נקרא R רגולרי, זה עוד שאני אשתמש בה, כי אני רגולרי, אז R, עם דרגות כל הקודקודים שוות ל-R. כלומר, אפשר גם לרשום את זה בכתיב מתמטי, for all, V ב-V, הדרגה של V זה R. זה מושג שכדאי להכיר. בואו ניתן לעצמנו דוגמאות בלוח הלבן. שוב, אני צריך שכל הדרגות תהיינה שוות. שימו לב שזה לא מדבר על מספר הקודקודים. מספר הקודקודים יכול להיות שונה והגרף עדיין יהיה רגולרי,
למשל, אם נסתכל על הגרף הבא, אז זרימו איתי שאלה קודקודים. פחות או יותר. הגרף הזה הוא, זה קודקוד אחד גדול, בסדר? יצא לי גדול. זה שתיים רגולרי. למה כל אחד מהקודקודים מחובר לשניים אחרים. הדרגה של כל קודקוד פה היא שתיים. עכשיו גם הגרף הזה, אם אני לוקח קצת פחות קודקודים, או קצת יותר, לא כזה משנה. נניח שני משולשים שמסתכלים אחד על השני. גם זה שתיים רגולרי. כל אחד פה מחובר לשניים אחרים. אפשר גם לתת דוגמה לגרף שהוא לא יודע מה. שלוש רגולרי נניח, איזשהו מין משהו כזה. כל אחד פה מחובר לשלושה. זה כמובן גם דוגמה למשהו שהוא לא, למשל הגרף הזה. הגרף הזה הוא לא רגולרי. למה הוא לא רגולרי? כיוון שיש קודקודים, אלה שבמרכאות באמצע, שהדרגה שלהם היא 2, ולעומתם יש קודקודים שהדרגה שלהם היא 1, אלה שבקצוות. אני צריך שכל הקודקודים יהיו מאותה דרגה, כדי לומר שהגרף הרגולרי, ושוב, אם הגרף הוא מכל הקודקודים, סליחה, מדרגה R, אני קורא לו R רגולרי. אז אלה דוגמאות לגרפים רגולריים ולכאלו שאינם רגולריים. בואו נשמור את הצורה, הציור הזה, כמו שהציור הזה לא כזה איכותי באיזשהו מובן, נשים אותו אחרי זה בתיקייה במודל, אם מישהו זה יעזור, שאלה לבריאות. שאלות על המושג הזה של מה זה רגולרי? זו שאלה אם מה אפשר להגיד על רגולרי, מעבר כמובן ללהכיר את המושג, כמו שאמרנו, זה בעיקר מה שאנחנו רוצים לעשות ולהספיק. בזמן שיש לנו לדבר על גרפים, אבל כן אפשר לומר משהו אחד מעניין על גרפים רגולריים. אם אני לוקח את משפט הדרגות, אני יכול לקבל איזושהי מסקנה מעט יותר מעניינת, אז אם G הוא R רגולרי, בעל N קודקודים, גם לזה דרך אגב נתנו שם בפעם הקודמת, מספר הקודקודים של הגרף נקרא הסדר שלו, אז יכולתי לרשום מסדר N, וזה אומר את אותו הדבר, יש לו n קודקודים, אז אם g הוא רגולרי בעל n קודקודים, את משפט לחיצות הידיים אפשר לרשום באופן הבא. איזה אופן? פעמיים e שווה לסכום הדרגות, בסדר, זה תמיד אפשר לרשום, או טיפה נראה גם שנראה את זה יותר, זה תמיד אפשר לרשום, אבל אפשר לעשות גם קצת יותר מזה. כי עכשיו, אם הגרף הוא R רגולרי, כל אחת ואחת והדרגות הוא על השווה R. אז אני יכול לרשום כל הסכום V רץ על V של R. עכשיו, מה זה סכום של כל הזמן R? R ועוד R ועוד R ועוד R, כמה פעמים? כמה קודקודים שיש לי? הרי הסכום רץ על כל הקודקודים. מכיוון שאנחנו עושים פה R ועוד R וכן הלאה, מלא פעמים, לא צריך פה שני פלוסים. אנחנו יודעים שזה R כפול מספר הפעמים שאנחנו מחברים, ושוב, מכיוון שיש N קודקודים, אז יש פה N פעמים R, אז זה N כפול R. אז סתם איזשהו משהו שאפשר לומר, במקרה הספציפי של גרף רגולרי, יותר ביתר דיוק, R רגולרי, עם N קודקודים, זה שמספר הצלעות שווה ל-N כפול R חלקי 2. שוב, זה מקרה פרטי של המשפט הכללי. ספציפית, כשהגרף הוא רגולרי, אפשר לרשום אותו ככה, וזה איכשהו אולי קצת יותר נחמד. ואז זאת אומרת גם יעזור לנו כשנסה לחשב כמה צלעות יש בזה גרף כזה או אחר, אבל לא יודעת כמה זה יהיה שימושי, כי אז זה מה שאפשר להגיד לגרפים רגולריים, ונראה לי שאחרי זה נוכל להתקדם למושג הבא, רק רוצה לסבר את האוזן. כל הזמן אני אומר, גרפים זה חשוב, זה, גם גרפים רגולריים זה משהו מאוד חשוב. כן, הרבה סיטואציות מהחיים הן סימטריות באיזשהו מובן מסוים, כל, לא יודע מה, יש לי הרבה אנטנות, וכל אנטנה יכולה להתחבר לכל האנטנות האחרות, או לכל האנטנות שקרובות אליה, ואז כאילו מספר האנטנות שכל אנטנה יכולה להתחבר אליו מספר זהה, ואם אפשר להגיד דברים מעניינים על גרף רגולרי, ביתר קלות מה שאנחנו אומרים אותם על גרף כללי, זה יהיה נחמד. אני אומר ככה, לסבר את האוזן, מה אפשר לעשות גרפים שהם רגולריים, ולא סתם גרפים, ולמה שאני רוצה להגדיר, לתת לזה שם בפני עצמו, כי באמת יכול להיות שזה עניין אותנו,
כנושא בפני עצמו, אבל אצלנו שוב, מה זה רגולרי, עוד איזשהו משהו קטן עליו, וכמו שאמרנו, אפשר להתקדם אל המושג הבא. אני חושב שנתקדם, יש שאלות על המושג הזה של רגולרי, חברים. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה להגדיר איזושהי רשימה של כמה גרפים, גפרים יצא לי, של כמה גרפים מיוחדים. מה זה מיוחדים? זה שיש להם שם משלהם. כן, הגרף עם הקודקודים האלו, הצלעות האלו, אני קורא לו כך וכך. אין לנו פה רשימה של, אני חושב שחמישה, אבל בואו נתחיל ונראה לאן נגיע. נמספר אותם? אה, לא צריך, ניתן להם כותרות אבל, זה כן. אז הגרף הראשון זה הגרף הריק. גרף קצת סתום, אבל מה לעשות, צריך גם להגדיר את הגדרה הזאת. אז הגרף הריק בעל אין קודקודים, שוב, אפשר להגיד, אולי נזכיר את זה פה, מה זה בעל אין קודקודים? אפשר לקרוא לזה מסדר N, כמו שאמרנו פעם קודמת, סדר זה מספר הקודקודים. הגרף הריק בעל N קודקודים מסומן ב-N גדול של N, יענינה לו משהו כזה, ריק. זהו גרף בלי צלעות כלל. יעני ה-E שלו זה קבוצה ריקה. אם רוצים ללכת ללוח הלבן ולצייר אותו שם, זה קצת טיפשי, כי הוא כמובן לצייר, אבל בהחלט אפשר לעשות אותו, וזה שמרתי אחר כזה שנייה. אנחנו יכולים להסתכל על הגרף הבא. מה זה למשל E? N1, זה רק קודקוד מאפה. ומה זה N2? זה שני קודקודים. שוב, אין ביניהם צלעות, כן? בלי צלעות בכלל. ומה זה N3? זה שלושה קודקודים. וכן הלאה. גרף, שוב, לא כזה מעניין, נכון? ראינו אולי דברים יותר מעניינים, וגם נראה, אבל זה עדיין מושג שקיים, כמובן מופיע בחוברת, וצריך להכיר אותו. זה דבר ראשון, הגרף הריק. מה אפשר להגיד עליו? אז כמה קודקודים אמרנו מלכתחילה יש N, וכמה צלעות אמרנו יש 0, אפשר להוסיף ולומר שהגרף הוא 0 רגולרי, נכון? הדרגה של כל קודקוד היא 0. דרך אגב, גם לזה נתנו שם בפעם הקודמת, קודקוד שדרגתו היא 0, קראנו לו קודקוד מבודד. אז הגרף הריק הוא 0 רגולרי, דרגתו של כל קודקוד היא 0, ושוב, אפשר לשאול את זה גם מונחים שאמרנו, כל קודקוד הוא מבודד. זה סוג ראשון של גרף שכדאי להכיר, הגרף הריק. שימו לב שריק זה במובן הצלעות. קודקודים חייבים להיות לי. זו הייתה הדרישה היחידה שבה שנתנו, שדרשנו מ-V בתחילת הדיון שלנו בגרפים באמצע השיעור הקודם. אין דבר כזה גרף בלי קודקודים. כן, יש גרף בלי צלעות ואנחנו קוראים לו הגרף הריק. אז זה מישהו ראשון. בוא ניתן לו פה אולי עוד כותר, לעשות רווח כזה. שאלות על הגרף הריק? לעומתו, יש את מי שאפשר לקרוא לו הגרף השלם, או הגרף המלא, שבו יש את כל הצלעות האפשריות. כבר נרשום כמו שצריך מה שצריך לרשום, במובן מסוים, אבל הגרפים האלו הם איכשהו משלימים אחד את השני, וזהו מושג שגם נגדיר. המושג של גרף משלים. אז מה זה הגרף השלם? גרף השלם, שוב, אפשר לרשום, הגרף השלם בעל N קודקודים, אפשר כבר להגיד מסדר N, גם בסדר, מסומן ב-KN, אני קומפליט, כנראה לא באנגלית, כי קומפליט באנגלית זה עם C, זה משהו אחר אולי, אולי מילה שאני לא מכיר, אבל זה הסימון הנפוץ. זהו גרף שבו יש את כל הצלעות האפשריות, שבו נמצאות כל הצלעות האפשריות, שאפשר למתוח בין קודקודים של V, כן, בנקטיב מתמטי אפשר לרשום שלכל U ו-V בקבוצת הקודקודים V מתקיים ש-U פסיק, לא A, אלא U פסיק V שייכת ל-E, זאת צלע. הגרף הזה
הוא גם רגולרי, אבל בואו נחזור שנייה ללוח הלבן, גם נסרטט פה מעט הדוגמאות, נראה מה קורה. טוב, K1 הוא גם לא כזה מעניין, זה אותו דבר, זאת נקודה. אין צלעות שיעברו, אז זה לא כזה דחוף לי. אבל K2 ו-K3, בטח ש-K4, מתחילים להיות יותר מעניינים. אנחנו מותחים את כל הצלעות האפשריות בין שני קודקודים, זה K2. אנחנו מותחים את כל הצלעות האפשריות בין שלושה קודקודים, זה K3. בואו נרשום גם מה קורה כשמותחים את כל הצלעות האפשריות בין ארבעה קודקודים, וזהו K4. שימו לב ש... אנחנו ממחישים ויזואלית איכשהו באופן שנוח לנו, אבל כמובן, כמו שהדגשנו בעריכות רבה בהרצאה הקודמת, המחישה ויזואלית זה חמודי, אבל זה לא אומר מה זה גרף באופן מדויק, אפשר לצייר את הגרפים האלו במגוון דרכים שונות. כן, למשל את הגרף K2, יכולתי להחליט שאני מצייר ככה. שני קודקודים עם קו ביניהם. אז דיברנו על הנקודה הזאת, שהמחישה ויזואלית פה זה נחמד, אבל לא יותר, וגם פה זה חוזר על עצמו שוב. אז אלו הגרפים, K1 עד K4, כמובן, אפשר לצייר גם את K30, אין לנו פנאי לצייר כל כך הרבה צלעות, תכף נאמר כמה צלעות באמת יש בגרף הזה. רק עוד לפני כן, בואו נשים לב מה שחלתי לומר, אחרי הציור אנחנו רואים את זה, שהגרפים הם רגולריים, הרי אם כל קודקוד מחובר לשאר הקודקודים, אם כל קודקוד מעין הקודקודים מחובר לשאר ה-N פחות אחת, אז הדרגה של כל קודקוד היא N פחות אחד, ולכן הגרף הזה, KN, הוא N פחות 1 רגולרי. אנחנו רואים את זה. K1 הוא מחובר לכלום, K2 כל אחד מחובר ל-1, K3 כל אחד מחובר ל-2, K4 כל אחד מחובר ל-3, והיינו מצליחים עוד כאלה K'ים, היינו רואים דוגמאות נוספות לסיפור הזה. שאלות על הציור שלנו פה, של ה-K'ים? כן, אז כאילו כל אחד, כאילו הוא מלא עם N כל הצלעות האפשריות, כאילו, מחוברות. נגיד בארבע, אם לא הייתי עושה את ה-X באמצע, זה לא היה גרף שלם, נכון? לא, צריך למתוח את כולם. אוקיי. אז שנייה נרשום את מה שאמרתי על הדרגות ב-X שלנו, אז הגרף, כן, כל קודקוד מחובר בצלע ל-N-1 הקודקודים האחרים, כלומר, דרגתו של כל קודקוד, מה שאומרת זה במטריקטיב מתמטי, לכל V ב-V, הדרגה של V זה, מה זה? זה N פחות 1, לכן הגרף השלם, KN, הוא N מינוס 1 רגולרי, זה הגדרה של רגולרי שלנו, כמה צלעות יש בגרף הזה? פה לא אמרנו מפורשות, בניגוד לפה שאמרנו שאין בכלל, אז כדאי שנאמר גם כמה צלעות יש לנו כאן, אז כמה צלעות יש בגרף השלם, אפשר להסביר זאת מכמה כיוונים, נראה לי שאם כבר רשמנו וזה אפילו עדיין רשום פה ממש אפשר מסתכלים על כמה צלעות יש בגרף רגולרי, בואו נשתמש בזה, נשתמש בתכונה שראינו לפני כמה דקות על גרף רגולרי, למה חכי זה? R, נוסיף את ה-R הזה, ראינו על גרף R רגולרי, מספר הצלעות שווה לדבר הזה, אצלנו בגרף השלם ה-R, הסדר של הרגולריות, אפשר לקרוא לזה אולי, של הגרף זה N פחות 1, כאן R זה N פחות 1, ולכן מספר הצלעות בגרף השלם הוא N כפול N פחות 1 חלקי 2. שאלות על הגרף השלם, חברים? אוקיי. הגרף השלישי שלנו זה גרף המעגל. אז גרף המעגל עם N קודקודים או בעל N קודקודים, שוב אפשר להגיד מסדר N, מסומן ב-CN, יעני סירקל, זהו גרף שבו
כל קודקוד מחובר לקודקוד שאחריו לפניו. בואו נרשום את זה בכתיב מתמטי. הוא מוגדר באופן הבא. כלומר, אני רושם מה זה V ומה זה E. אז V זה... V זה V1 עד VN, לא יודע, סתם נקרא לזה שמות. והקבוצה E זה הקבוצה הבאה. V1 מחובר ל-V2, V2 מחובר ל-V3, V3 באותו האופן מחובר ל-V4, V4 ל-V5, ועל זו הדרך, עד ש-VN פחות 1 מחובר ל-VN, ו... VN מחובר במרכאות חזרה ל-V1. אני אומר במרכאות, כי אין פה כיוונים. כן, באותה מידה אני יכול להגיד V1 מחובר ל-V2 ול-VN. בסדר? אז כל קודקוד כאן, כל קודקוד מחובר לזה במרכאות שלפניו, ולזה שבמרכאות אחריו. בואו נצייר איך זה נראה בלוח הלבן. פה כדאי להעיר שאני צריך לפחות שלושה קודקודים כדי שיהיה לי מעגל, אז אפשר לדייק פה יותר ולרשום ש-N גדול שווה מ-3. אז היא, אוי, אוי, מה עשיתי? התחסתי על ה-stop share בטעות. אני חוזר שנייה ללוח הלבן. בואו נצייר אז את C3. C3 תכלס הוא כמו K3, זה כל קודקוד מחובר לזה שאחריו וזה שלפניו. שוב, אפשר לקרוא להם בשמות שבהם קראנו להם ב... ‫הכתיב המתמטי, זה V1 וזה V2, ‫וזה יהיה הקודקוד V3, ‫ו-C4 יהיה כבר מעגל ‫עם ארבעה קודקודים. ‫שוב, הוא נקרא מעגל, ‫אבל ויזואלית, ‫אולי אני אחצר אותו כמצולה, ‫כנמצאות. ‫זה C4, ו-C5 יהיה 1 עם 5, ‫ועל זו הדרך, C20, ‫איזשהו מין חמודי כזה עם 20. קודקודים. דרך אגב, אנחנו אומרים שיש גם 20 צלעות. הוא 2 רגולרי? כן, אומרים פה יפה, הגרף הזה שלנו הוא רגולרי, גם מדייקים במספר, אומרים שהוא 2 רגולרי, תכף גם נשום את זה על דאגה, מכיוון שכל אחד פה מחובר לשניים, וטיפה שם את זה למעלה, שאין לו מקום לאחרים. אני חושב שכולם יהיו פה בבת אחת בציור הזה. אוקיי, אז זה הגרף שלנו, ה-C, שוב אינטואיטיבית, כל קודקוד. מחובר לאלה שלפניו, אני בכוונה אומר אינטואיטיבית, בכוונה רשמתי בליקס לפניו ואחריו עם מרכאות, כי זה אין באמת סדר פה, כן, זה קבוצה. אני קורא לאיברים בשמות 1, 2, 3, אבל קבוצה אין באמת סדר לאיברים, באותה מידה יכולתי לחבר את V2 עם V5 ו-V8, אז כאילו התחיל עוד מעגל שמסבר אחר. אבל אינטואיטיבית, כל קודקוד מחובר לזה שלפניו ולזה שאחריו, אז בגרף הזה, כמו שאנחנו רואים, יש... N צלעות, והגרף, כמו שאמרו פה יפה, הוא 2 רגולרי. הרי כל אחד מחובר לשניים, הדרגה של כל קודקוד 2, והגרף הוא 2 רגולרי. וזה גרף המעגל שלנו, CN. שאלות על הגרף הזה? אוקיי, הגרף הבא שלנו די דומה לגרף המעגל, בואו נראה עכשיו שנייה למה, נקרא גרף המסלול. קודם כל מבחינת סימון, אז גרף המסלול בעל N קודקודים, ופה האמת אפשר להתחיל כבר מאחת, אבל זה לא כזה מעניין באחת, בכל זאת נרשום את זה. N משווה, נתחיל משתיים, לא כזה קריטי. אפשר גם N שווה אחד. אבל אז זה לא מעניין, פשוט קודקוד מסכן מאפן, כמו שראינו בדוגמה של הגרף הריק או הגרף השלם. הגרף של המסלול מסומן ב-P, אני פאט או משהו כזה, הוא מוגדר באופן הבא, דומה לגרף המעגל, אבל, יש פה קאץ', והקאץ' הוא שזה בלי הצלע האחרונה. כלומר, V1 מחובר ל-V2, שמחובר ל-V3, שמחובר ל-V4, ש... וכן וכן, עד שמגיעים ל-VN, ואני לא חוזר אחורה. כן, חסרה לי פה הצלע הנוספת, שבמרכאות, אינטואיטיבית,
סוגרת את המעגל, כן, כלומר, מתחילים מקודקוד, והוא מחובר לזה שחרב, ומחובר לזה שחרב, במובן מסוים, זהו המעגל, פחות צלע אחת. אפשר להגדיר פורמלית, גם חוברת, אולי זה מוזכר מתישהו, מה זה, מה זה כאילו להוריד צלע מגרף? הרי אפשר לדבר על פעולות שאולי של קבוצות בין גרפים, להגדיר איחוד, להגדיר הורדה של דברים, ואנחנו אמרנו, להגדיר היום למשל מה זה משלים של גרף, אבל להגדיר מה זה הורדה של צלע, אנחנו לא צריכים לעשות פה, ולכן גם לא נעשה את זה, אינטואיטיבית זה מעגל, פחות צלע. אם אני הולך ללוח הלבן שלי, ורוצה באמת לסרטט כמה מסלולים, הרי שניים אני יכול להפוך את כולם לצבע אחר, שיהיה לנו צבעים כאלה נפרדים? לא. אולי אני יכול לראות איך עושים את זה. אבל בוא נגיד שהצייר של ה... אולי ככה? לא. קיצר הצייר של ה... זום, זה לא התוכנה הכי מתקדמת. הגרף של המסלול נראה ככה. שוב, אפשר לחשוב על פי 1 זה נקודה בודדת, זה כל כך מאפן שנוותר עליו. פי 2 זה V1 מחובר ל-V2. ופי 3 אפשר לצייר ככה. V1 מחובר ל-V2 שמחובר ל-V3. ופי 4 אפשר לצייר ככה. שימו לב שוויזואלית אני בוחר לצייר אותו אחרת מ... שנייה נתחיל את זה יותר קרוב אליו. בוחר לצייר אותו אחרת מאיך שנראה המעגל פחות צלע. ואנחנו יודעים שהמחשה ויזואלית, כמו שגם נגשנו אפילו היום עוד פעם, לא צריכה להרתיע אותנו. זה פי 4. ברגע שאני אוסיף את הצלע הזאת, זה כבר יהיה סי 4. הוא לא יראה כמו שציירת אותו פה, אבל הוא יראה כמו שנראה מעגל. כל אחד מחובר לשני אלה, אחד שלפניו ואחד שאחריו. אנחנו לא רוצים את זה, אלא רוצים את המסלול, והמסלול שלנו נראה ככה. זה גרף המסלול. גרף המסלול, כמו שאנחנו רואים, יש לו n פחות 1 צלעות. כן, אם יש לי 3 קודקודים, יש לי 2 צלעות, יש לי 4 קודקודים, יש לי 3 צלעות, והוא לא רגולרי. יש 2 קודקודים בקצה שהדרגה שלהם היא 1, לכן פי 2 הוא 1 רגולרי, הוא כמו K2, אבל החל מ-n שווה 3, יש קודקודים שבמרכאות הם באמצע. והקודקודים שבאמצע, הדרגה שלהם היא 2. אז יש קודקודים מדרגה 1 וקודקודים מדרגה 2, ולכן באופן כללי, כשאין 3 ומעלה, הגרף של המסלול שלנו P הוא לא רגולרי. בואו נלך לליקס, נרשום את מה שאמרנו, לפני שנעשה את זה, יש שאלות על מה שציירתי פה? כן, בגרף המסלול. צריך את הציור או שאפשר לשאול ליקס? כן, כן. תמיד הראשון יהיה מחובר רק לבא, והאחרון לא יהיה מחובר למשהו שאחריו? שוב, ראשון ואחרון אלה הגדרות שצריכות לבוא עם מרכאות, כן? בקבוצה של קודקודים אין ראשון ואחרון. והציור שלי יכול להיות גם צייר אותו אחר. אינטואיטיבית, הכי קל להמחיש אותו כמו שציירנו פה. יש לי קודקוד ש-V1 שמחובר ל-V2, ו-V2 מחובר גם ל-V3, ו-V3 מחובר גם ל-V4, כל הקודקודים, כמו שאמרתי להם, בתווך מחוברים לשני קודקודים, זה שמימין להם וזה שמשמאל, שוב, הכל אינטואיטיבי תחת ההסתכלות על הציור, הקודקודים בקצה מחוברים רק למישהו אחד. זה כמו המעגל, שוב, שהורדתי ממנו צלע. אוקיי. שאלות נוספות על הציור, חברים. תמיד אז יהיו שניים שהדרגה שלהם רק אחד. כמו שאמרתי, שניים שהדרגה שלהם היא אחד, ואז יכול להיות שיש באמצע עוד שהדרגה שלהם היא שתיים. בואו נרשום את זה, כמו שאמרתי בליק, שיהיה הכל מסודר. זה המעגל פחות צלע, ה-E פה זה N פחות אחד, יש צלע אחת פחות מהמעגל, כמו שכבר אמרנו. אנחנו אומרים את זה מהגדרה, כן? אפשר לספור את הצלעות, לראות שיש N פחות אחד, הרי מ-V1 זה מגיע ל-N פחות אחד. כמה יש? יש N פחות אחד. הגרף או בגרף יש שני קודקודים, שם את זה בעברית, תא 2, כן, שני קודקודים מדרגה 2, דרגה 1 סליחה, כל שאר הקודקודים, אם יש כאלה, כן, אין שווה 2, אין עוד קודקודים,
שניים, אבל באופן כללי יש יותר, כל שאר הקודקודים הם מדרגה 2. זה קשה לומר על הגרף הזה שהוא רגולרי, כי הוא לא. רק במקרה של N שווה 2 זה מקרה די דומה. זה גרף המסלול. שאלות נוספות על גרף המסלול, לפני שנעבור אל הגרף האחרון שלנו, והוא באמת קצת יותר מעניין. למה אתה רושם שם שגם אפשר גם N שווה 1? למה זה חשוב לציין את זה? כי אם אנחנו רוצים להגדיר מסלול, בתיאוריה אפשר לקחת פה קודקוד 1, V1, וקבוצת צלעות ריקה, כמו שרשמנו את K1 או את N1. בפועל, אם אני רושם את הגרף עם N שווה 1, אז הטענה הזאת לא תהיה נכונה לגביו. כי אין שני קודקודים, יש רק קודקוד 1. לכן, מכיוון שאני רוצה לרשום את הטענה הזאת, והמקרה של N שווה 1 הוא מספיק מאפן כדי שלא יהיה חשוב לי, אני מעדיף לא לרשום מפורשות שבגרף המסלול N יכול להיות 1, אלא רק להעיר שאם רוצים, אפשר גם להגדיר אותו כך. שאלות נוספות על המסלול, חברים. אז עכשיו הגרף ה... שוב, גרף מיוחד, יש לו שם וזה, אבל הוא מעניין יותר, הוא נקרא גרף הקובייה. ואנחנו נתחיל, אחרי ההגדרה הבסיסית, כבר מלצייר כדי להבין איך בדיוק הוא נראה. אז גרף הקובייה, אז גרף הקובייה ה-N-ממדי, שם כזה מטורף, מסומן ב-Q של N, אני Q, אבל לא באמת, שוב, זה לא C, זה Q, מסומן ב-QN, קודקודי הגרף הם הסדרות הבינאריות 0 ו-1 באורך N, תכף גם שוב, נעשו דוגמאות על דאגה, והצלעות בין שתי סדרות יש צלע, אם ורק אם הן שונות זו מזו ברכיב אחד בדיוק. בואו נמחיש את זה בלוח הלבן. שוב, קחו את המילים בעברית, שימו שנייה בראש. הקודקודים זה הסדרות הבינאריות מאורך N, סדרות של 0 ו-1, והצלעות, יש צלע בין שני קודקודים, אם ורק אם הם מחוברים, אם ורק אם, סליחה, הם שונות, ברכיב אחת בדיוק. אני הולך שנייה ללוח הלבן, טוב, נשנה לשמור את זה, ואז נמחק את כל החמודים שלנו פה. איך ייראה, כן, כהמחשה ויזואלית, Q2. אז כמה סדרות בינאריות מאורך 2 יש? יש לי את הסדרה 0,0, ויש לי את הסדרה 0,1, ויש לי את הסדרה 1,1, ויש לי את הסדרה 0,0. לא, 1,0. 1,0. כן, נכון? ואלו כל הסדרות הבינאריות מאורך 2. בין אלו סדרות אנחנו מותחים צלע, בין סדרות ששונות זו מזו, ברכיב אחד בדיוק. אז אני מותח פה צלע, מכיוון שהן שונות רק ברכיב השני, מותח פה צלע, מכיוון שהן שונות רק ברכיב הראשון, מותח פה צלע, הן שונות רק ברכיב השני, ומותח פה צלע, הן שונות זו מזו, רק ברכיב הראשון. בין 0,0 ל-1,1, או בין 1,0 ל-0,1, אני לא מותח צלע. כי אלו סדרות ששונות זו מזו כבר ביותר מרכיב אחד. שונות בשני הרכיב. אז אם אני רוצה לצייר את Q2, תכף אני אעשה גם את Q3, שהוא מן הסתם מעט יותר מעניין, אני יכול להמחיש אותו ויזואלית ככה. יש לי 4 קודקודים, כי יש 4 סדרות בינאריות מאורך 2, והצלעות ביניהן, בין כל זוג ששונות זו מזו ברכיב אחד בדיוק. שאלות על איך שציירנו את Q2? אז בואו נסתכל על ה-Q3, היא יותר מעניין, הוא יהיה מן הסתם. אז איפה נעשה אותו? נעשה אותו פה, שיהיה מקום. יש לי עכשיו 8 סדרות כבר. סדרות בינאריות, תכף נענה באופן כללי לשאלה של כמה קודקודים יש, כמה בכלל סדרות בינאריות יש, הרי בכל הגרפים עד עכשיו, ריק, שלם, מעגל, מסלול, אמרתי מראש כמה קודקודים יש. פה אמרתי שהקודקודים הם סדרות בינאריות מאורך N, אבל אמרנו כמה כאלה יש, גם את זה אני צריך להגיד מפורשות, זה לא השאלה הקומבינטורית הכי קשה שאני עולה, אבל זו שאלה קומבינטורית שצריכה ברור. אז אני את Q3 אנסה לסרטט באיזשהו ציור נחמד, מקווה שזה יצליח לי, אז אני יכול להסתכל על
נתחיל עם 0, 0, 0, בסדר? עושה את זה מבחוץ ובפנים אולי. 0, 0, 0, אני יכול ללכת ל... 0, 0, 1, שממנו אני יכול ללכת ל... 0, 1, 1, שממנו אני יכול ללכת ל... 0, 1, 0, ואז הם מחוברים חזרה, ועכשיו את שאר 4 הסדרות אני אשים בפנים, ואז אני יכול לשים פה בפנים את 1, 0, 0, שתהיה מחוברת לזאת, ותהיה מחוברת ל-1, 0, 1, שגם מחוברת לזאת, והיא תהיה מחוברת ל-1, 1, 1, שגם מחוברת לזאת, והיא תהיה מחוברת ל-1, 1, 0. שתהיה מחוברת גם לזאת וגם לזאת. בציור יותר יפה זה היה צא ריבוע בתוך ריבוע, שהאלכסונים שלהם מחוברים זה לזה. אני, בוא נגיד, ציירתי זה עם היד שלי, אז ככה יצא, אפשר להשתמש פה באיזשהו ריבוע, ואז הוא ריבוע יותר גדול כזה, ואז למתוח ביניהם את הקווים, זה אולי טיפה יותר לגיטימי, אבל מי שרוצה ציור יותר יפה, יכול להסתכל בחוברת, בעמוד הרלוונטי. שוב, פה אני מחבר את ה... קודקודים שהן סדרות בינאריות אם ורק אם הן שונות זו מזו ברכיב אחד בדיוק. אז פה תשתכנעו שלא חרטטתי, זה מה שקורה. באמת שחיברתי שתי סדרות הן שונות זו מזו בדיוק באחד הרכיבים ולא פיססתי פה אף קו. כלומר לא חיברתי שתי סדרות שאמורות להיות מחוברות. אני חושב אבל שרשמתי את זה בסדר. אז השאלה שוב אחת מעניינת זה כמה קודקודים יש, כלומר כמה סדרות בינאריות יש. שאלה הבאה זה יותר מעניינת זה כמה צלעות יש, כן? ב-Q2 יש 4, ב-Q3 יש פה 12. שאלה שאנחנו צריכים, שוב, כמו שעניינו לגרפים האחרים, לענות גם על QN. כמה קודקודים, אבל פה יש עוד שאלה מקדימה שבכלל כמה קודקודים יש. ואז כמה צלעות יש לו והאם רגולרי כן או לא. שאלות על איך שציירנו את Q3. אז בואו נשמור את זה, שיהיה לנו משהו בחוברת מן הסתם של מחשות ויזואליות יותר נעימות למראה, ונחזור שנייה לליקס, ונתחיל לרשום מה שאנחנו יודעים לרשום פה. אז ראשית, כמה קודקודים יש ב-QN? כלומר, שוב, שאלה של כמה, בום, קומבינטוריקה, זו מילת המפתח בכל הנושא הגדול הזה, שלקחנו איזה 5 הרצאות, לעבור עליו. התשובה היא לא כזו מסובכת. שוב, שאלת השאלה כמו שצריך, כלומר כמה סדרות בינאריות באורך N יש. זו בחירה, כשאני בוחר סדרה בינארית של N פעמים, כן, לשונות מפורשות. אז כשאנו בונים סדרה בינארית זו בחירה של n פעמים, כי אמור לי מאורך n, מתוך שתי אפשרויות, או 0 או 1. זו בחירה עם חזרה, אם בחרתי 0 באיבר הראשון, אני בהחלט יכול לשים 0 גם ברכיב השני, ועם חשיבות לסדר, זה רשום בשם של המושג, זה סדרה. 0, 0, 1, 0, זה לא 1, 0, 0. כן, העובדה שבחרתי פעמיים את 0 ופעם אחת את 1 עוד לא אומרת לי מה הסדרה. יש גם חשיבות לסדר שבו אני בוחר אותם. אז אם אנחנו בוחרים n פעמים מתוך 2 עם חזרה ועם חשיבות לסדר, אנחנו יודעים לענות על זה לפי אחת מהנוסחות הבסיסיות שלנו. מדובר על 2 בחזקת n סדרות כאלו. 2 בחזקת n סדרות בינאריות באורך n. תפסתי למעלה פעם. קודם כל דבר ראשון, כמה קודקודים, מה הגודל של V, מה הסדר של הגרף, ככה אפשר לומר שגם אפשר לקרוא לזה, מספר הקודקודים סדר של הגרף, של גרף הקובייה, QN, 2 בחזקת N, יש 2 בחזקת N, סדרות בינאריות. רוצים להגיד גם על הצלעות לפני זה, אבל יש שאלות על מה שאמרנו פה על הקודקודים? אז דבר שני,
פה אולי דווקא קל יותר, אפשר גם לענות קומבינטורית על השאלה של הסלעות, אבל נראה לי שנשתמש בעובדה שהגרף הוא רגולרי, ובמשפט הנחמד הזה, על גרף הוא רגולרי, כמו שעשינו ל-KN, צריך להסביר למה הגרף הוא רגולרי. כן, אז שנית, כל סדרה בינארית באורך N מחוברת ל-N סדרות אחרות. זו ששונה ממנה ברכיב הראשון בלבד, או בדיוק, כמו שאמרתי מקודם, זו ששונה ממנה ברכיב השני, וכן הלאה, עד זו ששונה ממנה ברכיב ה-N. אם אני חוזר שנייה לציורים שלנו, יותר קל לראות זה ב-Q3, וגם Q2 הוא דוגמה טובה, אני מסתכל למשל על הסדרה 0-0-0. היא מחוברת לשלוש סדרות. ל-1-0-0, זו ששונה ממנה ברכיב הראשון, ל-0-1-0, זו ששונה ממנה ברכיב השני, ול-0-0-1, זו ששונה ממנה ברכיב השלישי. באופן כללי, היה לי N איברים בסדרה, הייתי מחובר ל-N סדרות. זו ששונה ברכיב הראשון, וזו שברכיב השני, וזו שברכיב השלישי, וכן הלאה וכן הלאה. אז כל סדרה בגרף שלנו, כל קודקוד, מחובר ל-N אחרים. מה שאומר שהגרף הוא N רגולרי. בואו נחזור ל-X של זה. אז אם כן, כל קודקוד בגרף QN מחובר ל-N אחרים. שוב, קודקוד פה זה הסדרה, כמו שאמרנו. ולכן הגרף QN הוא N רגולרי. עכשיו, שהגרף הוא רגולרי, נוכל להשתמש במשפט שלנו מקודם כדי להבין מהו מספר הצלעות בגרף. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על ההסבר שלנו, למה הגרף הוא רגולרי? אתה יכול להסביר את זה עוד פעם? שוב, אני חוזר שנייה ללוח הלבן, בואו נסתכל על זה טוב. למי הסדרה 0-0-0 מחוברת? היא מחוברת לסדרות 1-0-0, 0-1-0 ו-0-0-1. היא מחוברת, לפי איך שהגדרנו את הגרף, לסדרות ששונות ממנה ברכיב אחד בדיוק. מכיוון שיש בסדרה שלושה רכיבים, אני יכול כל פעם לשנות אחד, ולקבל סדרה שמחוברת אל 0-0-0. זו שונה ממנה ברכיב הראשון, אז היא מחוברת אליה, זו שונה ממנה ברכיב השני, אז היא מחוברת אליה, וזו שונה ממנה ברכיב בשני, וזו בשלישי. מה היה קורה, מה היה את הסדרה? סתם אני אומר. 0, 0, 1, 1, 0. לכמה סדרות היא הייתה מחוברת? יש פה חמישה רכיבים שאני יכול להחליף. היא הייתה מחוברת לסדרה הזאת. שבה שינית את הרכיב הראשון. והיא הייתה מחוברת לסדרה הזאת. שבה שינית את השני. וכן הלאה וכן הלאה. יש בה חמישה איברים, אז היא מחוברת לחמש סדרות. כי כל אחד מהאיברים האלה, אני יכול לשנות ולקבל סדרה שמחוברת אליי. באופן כללי, כמו שרשמנו בליקס, אם אנחנו מסתכלים על סדרה עם N רכיבים, היא מחוברת ל-N סדרות אחרות. זו ששונה ממנה ברכיב הראשון, וזו שונה ממנה ברכיב השני, וכן הלאה וכן הלאה, עד זו ששונה ממנה ברכיב האחרון, ברכיב ה-N. בסך הכל, יש N סדרות שמחוברות אליה, מה זה מחוברות? צלעות וקודקודים, כמו שהגדרנו את הגרף. לכן הגרף שלנו הוא N רגולרי. כל אחד מהקודקודים, כל אחד מהסדרות הבינאריות, מחובר ל-N אחרים, מחוברת ל-N סדרות אחרות. אז הגרף QN שלנו הוא N רגולרי. כמו שאמרתי, במציאות הרגולריות הזאת, אנחנו נוכל לחשב במשפט שלמעלה את מספר הצלעות של הגרף. כמה צלעות יש פה? לפני שנעשה את זה, יש שאלות נוספות על הרגולריות של הגרף? הוא לא מחובר לעצמו, אז איך הוא מחובר ל-N סדרות? מה זה? הוא לא מחובר לעצמו. נכון. ויש לך N קודקודים סך הכל, אז איך הוא מחובר ל-N? כמה קודקודים יש עכשיו הראינו? זה הרבה יותר מ-N, כאילו, תלוי ב-N, כן? 2 בחזקת N, אם יש לי 3, אם N שלי זה 3, יש לי בעצם 8 קודקודים.
במספר הקודקודים עכשיו זה לא n, זה 2 בחזקת. עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בתכונה של הרגולריות שלנו, אז כעת נוכל למצוא את מספר הצלעות באמצעות המשפט לחיצות הידיים במקרה הרגולרי. מספר הצלעות, זה רשום פה האמת, מספר הצלעות זה מספר הקודקודים כפול הרגולריות חלקי 2. אבל אצלנו, כמו שגם שאלו, אז עכשיו חידדנו את זה יותר, מספר הקודקודים זה לא n, זה 2 בחזקת n. לכן במקרה הרגולרי, כשאנחנו מבצעים מה שנקרא בצהל את למת לחיצות הידיים פה, אנחנו לא רושמים n כפול r חלקי 2. לא, ה-n שלי, מספר הקודקודים, זה 2 בחזקת n. וה-r שלי, זה כמה הגרף הוא רגולרי, זה n. לכן אני רושם פה 2 בחזקת n כפול n, ואני מקבל לפי חוקי חזקות n כפול 2 בחזקת n פחות 1. יכולים לרשום את זה גם פה. מספר הקודקודים הוא 2 בחזקת n, לא n, שלא נתבלבל ולא נשכח. לכן אני תמיד אומר, לא רק במדידה, בכל קורס מתמטי אחר, מאוד חשוב שהדברים יהיו לנו בתוך הראש בעברית. אם אני אומר לעצמי n כפול r, ואז פתאום n הפך ל-2 בחזקת n, איך זה יכול להיות? זה n וזה. אבל אם אני אומר לעצמי, וואלה, מספר הקודקודים, מה אכפת לי ש-n, שיהיה 2 בחזקת n, שיהיה חזי שיקראו לו. כל עוד אני אומר בראש מספר הקודקודים, אני יודע להכיל בקלות את המשפט על כל גרף וגרף, גם אם תנאי פתיחה של הגרף שעליו אנחנו עובדים, הם נראים מעט אחרת, ובמקרה שלנו אפשר להשתמש במשפט הזה על רגולריות, כדי לקבל את גרף הקובייה, בפרט לקבל את מספר הצלעות שלו. n כפול 2 בחזקת n פחות 1, כמובן שאנחנו בהחלט יכולים לראות את זה גם בדוגמאות שלנו. פה מספר הצלעות זה 2 כפול 2 בחזקת 2 פחות 1. ופה מספר הצלעות זה 3 כפול 2 בחזקת 3 פחות 1. ועל זו הדרך. נשמור את זה שיהיה. שאלות על מה שהסברנו פה, חברים? אז יש לנו עכשיו סך הכל 5 גרפים שקראתי להם, אני יודע, מיוחדים, בסדר? הגרפים האלו, ציינו דברים בסיסיים עליהם, כמה קודקודים יש, כמה צלעות, האם רגולריים, פחות או יותר מה שאנחנו צריכים לדעת, ואפשר להתקדם אל ההגדרות הבאות שלנו. שוב, זה ככה, ככה נראה, אלה החיים שלנו עכשיו, כן? מעבר מהגדרה להגדרה, היה לנו, לא יצויר, שהיו לנו 5 הרצאות על גרפים, אז היינו גם מגיעים למשפטים יותר מעניינים וזה, עדיין הרבה הגדרות, אבל יותר משפטים, פחות הגדרות, אנחנו לא נגיע למצב כזה, אז לא צריכים לדאוג. לפני שנעבור אז להגדרות הבאות, יש שאלות על הגרפים המיוחדים שלנו? אוקיי, אז אני עובר להגדרה הבאה. שוב, אמרנו זה איכשהו יכול, כאילו מוטיבציה לצאת להגדרה הזאת, כבר נמצא בגרפים המיוחדים. הגרף השלם והגרף הריק סוג של משלימים אחד את השני. בואו נגדיר את המושג הזה פורמלית, את המושג של גרף משלים. אז יהי, יהי זה תמיד טוב, G, V ו-E גרף. הגרף המשלים מסומן G משלים, עם קו למעלה. עכשיו, בליקס לא קוראים את הקו הזה, כשמקפלים רואים אותו טוב. אני אישית, לא יודע אם יצא לכם להכיר את הסימון הזה, כי באמת גם במדידה אחד מסמנים משלים עם קו למעלה, אבל אותי גידלו על משלים שזה C קטן, יעני קומפלמנט או משהו כזה שמשלים אותו. גם פה אבל, כשמדובר בגרפים, אני מודה לסימון הזה של קו למעלה בתור משלים, כי החזקה של C מבלבלת. מה זה הגרף המשלים? והוא מוגדר באופן הבא.
שימו לב, אותו מספר, זה אותו, אותם קודקודים, זה אותו V. רק ה-E פה קיבל איזשהו קו, ה-E, אותו סימון של המשלים, מקיים את התכונה הבאה. מתי צלע נמצאת ב-E משלים? אם ורק אם, מאוד מזכיר הגדרה של משלים, כי זה באמת מה שקורה, אם ורק אם, היא לא נמצאת ב-E. כלומר, ברמה התכלס בעברית, אמרנו חשוב מאוד להבין מה קורה, כלומר, אותם קודקודים והצלעות הן בדיוק אלו שלא מופיעות, לא חלות, לא מופיעות ב-G. זה גרף משלים. בואו נסתכל על איזושהי דוגמה בלוח הלבן, אפשר לעשות גם יותר מדוגמה אחת. טוב, יש פה הרבה קודקודים, אז המשלימים שלהם יהיו הרבה צלעות, לא יודע אם באנו לצייר את זה, אז בואו נמחק, אל תדאגו שאמרתי, אחרי זה נשים בתקיעה, אני רואה שזה יעזור. בואו נסתכל נגיד על הגרף G, הגרף הבא, יש לי קודקוד, מחובר לצלע, יש לי קודקוד, מחובר לצלע, יש לי פה עוד קודקודים, והגרף נראה כך, בסדר? סתם. 5 קודקודים, 6 צלעות. איך ייראה G משלים שלנו? וואלה, אותם קודקודים, עכשיו אל תחפשו פרופורציה בדיוק, כן, אנחנו יודעים מלכתחילה שהמחשה ויזואלית זה לא משהו מחויב המציאות, וחוץ מזה, לא כזה מצייר טוב גם, אני מותח פה את כל הצלעות שלא מתחנו ב-G. אז יש לי את הצלע הזאת שאין ב-G, פספסתי קצת, יש את הצלע הזאת שאין ב-G, ויש לי את הצלע הזאת, כן? מהקודקוד הזה ישירות לקודקוד הזה, ויש לי את הצלע הזאת שאין ב-G, ואיזה עוד צלע לא רשמתי? אולי רשמתי את כולה? לא, מרגיש לי שחסרה פה איזה צלע. תכף אני אגיד לך איך אני יודע אם חסרה לי או לא חסרה, הצלע הזאת כמובן. זה ציור, כן, דרך להמחיש ויזואלית את הגרף המשלים, שוב, המחשה ויזואלית זה נחמד, אבל לא חזות הכל. כל הצלעות שלא נמצאות ב-G, כשמדובר שוב על בדיוק אותם קודקודים. בדיוק על אותם קודקודים, שימו לב שאם למשל G שלי, נגיד זה K3, אפשר כמובן גם K4 או K0 או מה שבא לכם, אז המשלים יהיה בדיוק N3. ולכן האינטואיציה שהביאו, המוטיבציה, סליחה, שהביאה אותנו להגדיר את המושג הזה של משלים, הקשר הזה שנראה היה שאפשר לנסח אותו, ואכן אפשר, בין K, הגרף השלם, לבין N, הגרף הריק, הוא בהחלט שריר וברעיר וקיים, זה פשוט N3. וככה נראים גרפים משלימים, אותם קודקודים, עם הקודקודים אני לא משחק, אמרנו, גם גרף הריק, זה לא שריק מקודקודים, אין דבר כזה. אותם קודקודים, אבל הצלעות פשוט מה שלא מופיע ב-G. אז אני רוצה שוב להעיר איך אני יודע, כאילו, ככה ידעתי מראש שחסרה לי צלע עד שעליתי על מה הצלע החסרה, כי אפשר לומר משהו נחמד על כמה צלעות יש פה בסך הכל. לפני שנגיד את זה, יש שאלות על מה שציירנו פה? אז בואו נחזור לליקס ונאמר כמה דברים. שוב, מגדירים מושג, כמה דברים קטנים עליו, והלאה אל המושג הבא. אז במובן מסוים, אפשר לומר ש-K, כאילו G, ייחוד G משלים, זה כל KN. נכון, כל הצלעות כאילו ביחד, גם ב-G וגם ב-G משלים, זה כל הצלעות האפשריות, זה הגרף השלם KN, כפי שסימנו אותו היום. לא כדאי לומר זאת, לא כדאי, כי לא ברור איך מגדירים איחוד של גרפים. עליו, כאילו, מה זה, איחוד של קבוצת הקודקודים ואיחוד של קבוצת הצלעות? אפשר להגדיר. אנחנו לא רוצים להיכנס לפינה הזאת, אז לא חייבים לסמן את זה ככה. כן אפשר לומר, וגם כדאי, שמספר הצלעות בגרף G שקראנו להם E,
ומספר הצלעות בגרף המשלים שקראנו לו E משלים, זה כל הצלעות האפשריות. וכל הצלעות האפשריות, כמה צלעות יש בגרף השלם, זה כבר אמרנו היום, זה N כפול N פחות 1 חלקי 2. אחרי משהו בהחלט אפשר לומר תמיד, סכום הצלעות בגרף ובגרף השלם ביחד, זה כל הצלעות האפשריות. זה N כפול N פחות 1 חלקי 2. אפשר לשאול את זה בעברית. סכום הצלעות. כן, מספר הצלעות בגרף ומספר הצלעות בגרף המשלים שווים ביחד כסכום למספר כל הצלעות האפשריות, שהוא בעצם מספר הצלעות בגרף השלם. כמו שראינו למעלה, זה n כפול n פחות 1 חלקי 2. זה הדבר שאפשר לומר על הגרף המשלים. ה-E ועוד E משלים שווה ל-N כפול N פחות 1 חלקי 2. בפרט נשים לב שכמו שאמרנו, הגרף המשלים של KN זה פשוט NN, המשלים של הריק זה השלם, ולהפך. אם כבר אמרנו להפך, אז באופן כללי אפשר לומר שאם אנחנו באים ועושים משלים פעמיים, אנחנו מסמנים שני קווים למעלה, אני לא זוכר, אני יכול להסתכל פה, אין שני קווים למעלה. טוב, נעשות אותם אחד אחד, לעשות. משלים משלים, זה לא לעשות כלום. אנחנו מכירים גם מהפעולה של המשלים על קבוצות, המשלים של המשלים זה האובייקט המקורי, אז כן אפשר בהחלט לומר שהמשלים של המשלים זה הגרף עצמו. אני רוצה להעיר עוד דבר על הגרף המשלים בהקשר של דרגות, ואז נוכל להתקדם אל המושג הבא. לפני שנאמר משהו בהקשר של גרף משלים, על גרף משלים בהקשר של דרגות, יש שאלות על מה שכבר אמרנו על גרף משלים? אז בהקשר של דרגות, כך כהערה, נשים לב שמתקיים הדבר הבא. אני אפילו הולך לציור, שנייה שנמחיש את זה, לפני שאני ארשום מתמטית מה קורה. יש לי סך הכל 5 קודקודים בגרף G, בשורה העליונה בציור. וכמובן גם ב-G משלים, כי אמרנו זאת אותם קודקודים. הדרגה המקסימלית, כמו שגם דיברנו בעריכות פעם קודמת, כשיש לנו 5 קודקודים, היא 4. עכשיו, אם קודקוד היה מחובר לשני קודקודים, למשל הקודקוד השמאלי ב-G, אז גם ב-G משלים הוא מחובר לשני קודקודים. ואם היה מחובר לשלושה, כמו הקודקוד האמצעי למשל, אז עכשיו ב-G משלים הוא שווה לאחת, הדרגה שלו. ב-G וב-G משלים ביחד יש את כל הצלעות האפשריות שחלות בקודקוד, וזה N פחות 1 צלעות. לכן, הדרגה של הקודקוד בתוך G, כלומר, כמה צלעות מחוברות אליו ב-G, ועוד הדרגה של הקודקוד בתוך G משלים, כלומר, כמה צלעות מחוברות אליו ב-G משלים, שוות ביחד ל-N פחות 1. אני יכול להגיד משהו לא רק על מספר הצלעות, E ועוד E משלים שווה, אלא אפילו ברמת הקודקוד, אני יכול להגיד שהדרגה שלו בתוך G והדרגה שלו ב-G משלים, זה בסך הכל הדרגה המקסימלית האפשרית, כל הצלעות האפשריות, שמספרן הוא N פחות 1. פה למשל, אפשר לבחון קודקוד קודקוד, ולראות שזה אכן קורה, כמו שגם אמרנו בעל פה. אני חוזר לליקס ורוצה לרשום את זה, אז הערה, כל צלע שלו מחוברת לקודקוד V ב-G, מחוברת אליו ב-G משלים, זה ממש ההגדרה שלנו. כל הצלעות האפשריות, מספר הצלעות האפשריות שיכולות לחול ב-G, הדרגה המקסימלית, במילים אחרות, של כל קודקוד, היא N פחות 1. לכן, אפשר לומר מין דבר שכזה. הדרגה
של הקודקוד V, אבל אני רוצה להגיד הפעם דרגה תחת שני משקפיים שונים. הדרגה שלו ב-G והדרגה שלו ב-G משלים. הסכום שלהן ביחד זה מה שנותן לי N פחות 1. אז איך אפשר לומר הדרגה בתוך G והדרגה בתוך ה-G משלים? אפשר לא להגיד משהו כזה. דג... לא, אתה יכול לחזור למה שעשית לפני, הרי מה זה ה-G שתי קווים על זה? משלים של משלים. אם עושים משלים פעמיים, אז חוזרים לאובייקט המקורי, כמו שגם קורה במשלים של קבוצות. אז אפשר לסמן מין משהו כזה. הדרגה של V בתוך G, פלוס הדרגה של V בתוך G משלים, זה N פחות 1. למשל, שוב, בדוגמה שלנו בלוח הלבן, הדרגה של הקודקוד הזה בתוך G זה 3, והדרגה שלו בתוך G משלים זה 1, ביחד, 3 ועוד 1, זה 4, זה הדרגה המקסימלית. וככה, זה איזשהו הערה שרציתי להעיר, ורוב הסיבה רק כדי להציג את הסימון הזה. הרי אם יש לי עכשיו G ו-G משלים, אלו אותם קודקודים, רק הצלעות שונות, ואתה תתחיל להבין איך אני יכול לסמן קודקוד כשאני מסתכל עליו משקפי G, לעומת כשאני מסתכל עליו משקפי G משלים. אנחנו צריכים להחליט למשל איך מסמנים דרגה ב-G לעומת דרגה ב-G משלים, או באופן כללי איך מסמנים דרגה, כשחשוב לי להגיד מה הגרף שבו אני מסתכל על הקודקוד, כי יש כמה גרפים שבהם הוא נמצא, אז אני מסמן את זה ככה, לוקח את הגרף שעליו אני רוצה להסתכל, ושם אותו ככה כאינדקס קטן בין הדרגה לבין ה-V. איזשהו סימון שאר שלו לסימונים אחרים, לא נראה לי שהוא מספיק טוב, ושוב, כהערה מתוך המושג הזה של גרף משלים, הסכום של דרגות הקודקוד, כל קודקוד, ב-G ובמשלים שלו, שווה ל-N פחות 1, ששוב זו הדרגה המקסימלית. שאלות על הגרף המשלים, חברים. אוקיי, אנחנו נעבור למושג הבא. המושג הבא נקרא תת גרף. יש עוד מושג שנקרא תת גרף פורס, שגם אנחנו נדבר, אבל אולי אליו נדבר כבר אחרי ההפסקה, לפי איך שהשעון נראה. אז גם תת גרף זה משהו מאוד הגיוני. אנחנו רוצים בעצם להסתכל על חלק מהגרף, כמו שתת קבוצה מסתכלת על חלק מהקבוצה, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בשכל. אנחנו לא יכולים לקחת צלעות שלא נמצאות ב-G, אם אני רוצה להסתכל על תת גרף. ואני לא יכול לקחת קודקודים שלא נמצאים ב-G. אז אנחנו אומרים, בואו נקרא לו G-Tag, זה לא נגזר, זה רק סימון, אפשר לסמן אותו גם מ-A-G אם רוצים או משהו בסגנון. ה-G-Tag שלנו, שאנחנו מסמנים אותו בתור V-Tag, פסיק E-Tag, נקרא תת-גרף של G, ואם רוצים, אז בהחלט אפשר לסמן ש-G-Tag ככה קטן שווה מ-G. מי מכם שכבר יצא לו לדבר אולי על מרחבים וקטוריים באלגברה ליניארית, אם הגעתם ל-2 או אפילו כבר ב-1 בסוף רואים את זה, לא זוכר בדיוק מה קורה שם, לא לימדתי את זה בשנה החולפת, לא, בעצם 2, כן, ליד קיץ. יצא לא משנה, מי שמכיר מה זה מרחבים וקטוריים, מי שלא לא קרה כלום, אז זה גם סימון דומה לתת מרחב וקטורי, לא דחוף, כל זה תחת הסוגריים. G-Tag נקרא תת גרף של G אם הקודקודים אותם קודקודים, כלומר קבוצת הקודקודים V מוכלת בקבוצת הקודקודים המקורית, וקבוצת הצלעות החדשה E-Tag מוכלת בקבוצת הצלעות המקורית, כלומר הקודקודים של הגרף החדש הם חלק מהגרף המקורי, והקודקודים והצלעות של הגרף החדש הם חלק מהגרף המקורי. וחוץ מזה חשוב לשים לב שאם יש לנו צלע בתוך הקבוצה E-Tag, בתוך הצלעות החדשות, אפשר לסמן את זה ככה מתמטית, אז הקודקודים הם מתוך הקודקודים החדשים. כלומר, אני לא יכול לקחת איתי צלעות חדשות בלי לקחת את הקודקודים שמחוברים אליהם. כך ש-U פסיק V שייכים ל-V-Tag, כלומר, מותר במרכאות לקחת, או בלי מותר, הצלעות, מחוברות, חלות בקודקודים של קבוצת הקודקודים החדשה, קטנה יותר.
לא יכול לקחת קודקודים וצלעות שלא מחוברות אליהם. צריך לקחת קודקודים וצלעות שמחוברות אליהם. בואו נלך לליקס, ללוח הלבן, סליחה, ונמחיש את זה כמו שצריך. את זה נראה לי עכשיו אפשר למחוק. אפשר גם את המשלים למחוק אם רוצים. אבל את הגרף עצמו בואו נשאיר. יש לנו גרף שיהיה לנו, אכפת לנו. אז אפשר להסתכל פה על הרבה תתי גרפים. כן? העיקר לבחור חלק מהקודקודים וצלעות שמתוחות ביניהם. למשל, אפשר לבחור את הדבר הבא. בחרתי את שלושת הקודקודים האלו, בואו נקרא להם בשמות, שאין לו קל יותר להתייחס אליהם. 1, 2, 3, 4 ו-5. בחרתי פה את הקודקודים, 1, 2, 3, ומתוך הצלעות בחרתי את 1, 2 ו-2, 3. אפשר גם לבחור משהו אחר, כן, אפשר לקחת את ממש את כל G, בחירת הקודקודים, זה גם סבבה. פחות או יותר, אל תפסו אותי בדיוק בציור, אבל לבחור רק חלק מהצלעות. כלומר, זה יהיה עכשיו 1, 2, 3, 4, 5. כלומר, שטיפה נוריד אותו, נבדיל ביניהם. שנייה. כולו ונוריד אותו. שני אלה הם תתי גרפים. לקחתי חלק מהקודקודים, וחלק מהצלעות, והקפדתי שהצלעות שלקחתי מחוברות בקודקודים שלקחתי. אני לא יכול למשל לקחת את הקודקודים 1, 2, 3, אבל להחליט שגם בא לי על הצלע של 1, 4, ולקחת גם אותה, שסימנתי בכחול. אי אפשר. אם אני מסתכל לתת גרף, הצלעות שאני לוקח הן צלעות שמחוברות בקודקודים שלקחתי. פה ספציפית, עשינו שתי דוגמאות. בחרנו 1, 2, 3, שימו לב, גם כשאני בוחר קודקודים, אני לא חייב לבחור ביחד איתם את כל הצלעות שביניהם. לא בחרתי פה את הצלע 1, 3. זה סבבה. ההגדרה שרשמנו לא אומרת, תיקח את כל הצלעות בין הקודקודים שבחרת. אלא תיקח קודקודים, תיקח צלעות, ושהצלעות יהיו מחוברות ביניהם. לא כל הצלעות שמחוברות ביניהם. אפשר רק חלק. אפשר גם כמו שרשמתי פה, לקחת את כל הקודקודים אם רוצים. כל קבוצה מוכלת בעצמה, וזה גם בסדר. אז זה ההגדרה של תת גרף. אנחנו לוקחים חלק מהקודקודים, חלק מהצלעות, ומקפידים שחלק הצלעות הזה יהיה מחובר בקודקודים שלקחנו, ולא בטעות מחובר לקודקודים שלא לקחנו איתן. שאלות על מה שציירנו פה בלוח הלבן, חברים. בתת גרף השני אין בעיה שאחד ארבע, נכון? אם היינו רוצים לבחור גם את 1-4, ברגע שבחרנו את הקודקודים 1-4, אין בעיה להכניס אותו. כן, אני רוצה אולי להעיר אותם חשוב, אני לא משנה, גם אם בחרתי 2-5, אני לא יכול לשים עכשיו 2-5 כצלע. זה אני לא יכול לשים, כי מלכתחילה לא הייתה בגרף G. כלומר, אני בוחר קודקודים שיש לי בגרף G, וצלעות שיש לי בגרף G, זה מה שרשום בתנאי הראשון שרשמנו בליקס, ובתנאי השני אנחנו מקפידים שהצלעות שבחרנו באמת מחוברות בקודקודים שבחרנו. עכשיו, רק רציתי להעיר כמושג נוסף, אם V שווה V, כלומר, אם אני לא באמת הורדתי קודקודים, אלא בחרתי את כולם, רק אולי הורדתי צלעות, אז תת הגרף G, תג, נקרא פורס. אמרנו שנעשה בולד על כל ההגדרות, נכון? נגיד, עשינו הרבה הגדרות היום. שנייה, נעשה את הבולד הזה על הכל. בולד, בולד. גרף הקובייה. גרף המסלול. ניסחנו פה, קצת עוד דברים תוך כדי. גרף המעגל. גרף השלם. והגרף הריק. וגרף רגולרי, אבל זה ייתן לנו איזשהו פרופורציות לגבי כמה הגדרות באמת רשמנו. אמרנו, יש פה הרבה הגדרות בנושאים האלה, אבל
אם הם ממרקרים אותנו, מדגישים אותנו אחת אחת, אפשר לראות שבאמת רשמנו הרבה כאלה. אז שוב, תת גרף נקרא תת גרף, כן? אם זאת חלק מהקודקודים, חלק מהצלעות, והצלעות שלקחנו מחוברות בקודקודים שלקחנו, אם חלק הקודקודים שלקחנו זה כולם, הרי כל קבוצה מוכלת בעצמה, כמו למשל בדוגמה התחתונה פה, בציור שלנו, אנחנו אומרים שהגרף הוא פורס. זה פורס, וזה לא. למה זה כן וזה לא? לא הבנתי. ההגדרה של פורס, שוב, כמו שרשמנו בליקס, היא שלקחנו את כל הקודקודים המקוריים, שה-V tag, הקבוצה החדשה, שווה ל-V, הקבוצה המקורית. שאלות על המושג הזה של תת גרף, חברים. יכול לחזור על X? כן. עכשיו אני אומר, יש שאלות על מה שרשמנו פה על תת גרף? טוב, אז אפשר לצאת להפסקה שלנו, בואו נפרגן לעצמנו, נגיד עד 12:20. אני גם אפסיק את ההקלטה, שנייה אני אפסיק אותה, כדי להפסיק אותה, אני צריך להפסיק את השיתוף מסך, או שאני אפסס משהו. שנייה. נעשה פליי להקלטה שזה יקליט, נשתף חזרה את המסך. אז אחרי המושג של תת גרף, אנחנו עוברים לאיזושהי קבוצת מושגים שבאה ביחד, מושגים מעניינים, הכל יחסי, כן? שבעצם יסגרו לנו את הפינה, כמו שאמרנו. על הגרפים, לא סוגרים כמובן לא את הנושא של גרפים בכלל, כמובן נושא רחב מן ים, אבל גם לא את הנושא של גרפים בחוברת, מה שספקנו זה ספקנו, גם מה שעשינו, לא נתבייס על מה שלא. אנחנו בכותרת... רגע, אלעד. כן. שאלה לחלק הקודם, כשאתה רושם הקטנה יותר, זה קטנה שווה יותר, נכון? כאילו או קטנה או שווה. כן, כן. זה שתיים. כן, כן, קטנה שווה, מוכלת שמוכלת כזאת. אז מה נרשום בכותרת? זה כאילו הרבה... אני אקרא לכותרת ככה, קשיהות. אני חושב שאני יודע איך נקד בליקס. לא, זה משהו אחר. אם אני עושה Alt-O, זה סתם O. אני יודעת איך נקד. לא משנה, קשירות. כן, זה לא קשירות, אלא קשירות. אוקיי, עם O. זו תכונה. אבל אני צריך להגדיר כמה הגדרות לפני שנגיע אל התכונה הזאת. אז יהי... G, כמובן V ו-E, גרף. סדרה של קודקודים, לא יודע, נגיד V1 נקרא להם, ואז V2, ואז V3 וכן הלאה, עד איזשהו VK, נקראת טיול או הילוך, אם כל שני קודקודים סמוכים בסדרה מחוברים זו לזו, זה לזה בצלע, בסדר? אם כל שני קודקודים בסדרה, סמוכים בסדרה, מחוברים זה לזה בצלע, כלומר אפשר לרשום את זה בכתיב מתמטי באופן הבא, לכל i בין 1 לבין k, האמת שאם רשמתי פה K, אז עד K פחות 1 אמור להספיק לי. לכל I בין 1 לבין K פחות 1, הקודקוד VI ו-VI פלוס 1 הבא אחריו, הסמוך לו, הם צלע. הם נמצאים ב-E. אפשר למספר פה, כי תהיה כאן כמה הגדרות. זו הגדרה ראשונה, 1. רצף של קודקודים שיש בו כל קודקוד שנמצא לפני ואחרי קודקוד אחר מחובר עליו בצלע נקרא טיול או הילוך. אם בטיול הצלעות הן שונות, טיול שכל הצלעות פה שונות נקרא מסלול. בואו נסתכל שנייה על איזשהו ציור בליקס כדי להמחיש את זה, מה זה בכלל טיול ומה הפער בינו לבין מסלול. טוב, את זה אפשר בהחלט למחוק.
נצייר פה אולי גרף קצת יותר גדול, או 1,000 קודקודים, אבל נגיד איזה 8, 9, 10, אני יודע, שמה לרשום. אז נגיח שהגרף שלנו זה G, לא חייב לרשום אותו בלו שיהיה, G, יש כאן קודקוד וכאן קודקוד ומחוברים, זה מחובר גם לקודקוד הזה, שמחובר גם לקודקוד הזה, יש כאן קודקוד ככה שמחובר לאלו, ויש כאן עוד קודקוד שמחובר לאיזשהו קודקוד נוסף. סתם אני זורק פה כמה קשקושים, וזה מחובר לעוד מישהו שמחובר לקודקודים האלו, ככה. זה נראה לי מספיק בגזרת הקודקודים, יש פה 10 כבר. בגזרת הצלעות, בואו אולי נוסיף פה עוד איזה צלע, נערף את זה. עכשיו בואו נקרא להם בשמות, וטיפה נגדיל אותו, שיהיה לי יותר מקום לקרוא להם בשמות. גדול מדי, בסדר? אז בואו נקרא להם בשמות. אחד, שנייה, נעשה קודקוד גדול. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע ועשר. אם בא לכם למתוח פה עוד צלע, זה בהחלט משהו שאפשר לעשות. אם אני מסתכל למשל על רצף של קודקודים, נגיד מהקודקוד חמש, אני הולך לשבע, הולך לשמונה, הולך לעשר, חוזר לשמונה, חוזר לשבע, הולך לשש ומסיים בשלוש, זה טיול. באמת, כל קודקוד פה מחובר לקודקוד שסמוך אליו. יש צלע בין חמש לשבע, יש צלע בין שבע לשמונה, ועל זו הדרך. זה לא מסלול. לא מסלול, כי יש צלעות שחוזרות על עצמן. למשל, הצלע 8-10. הצלע גם הצלע 8-7, כן? ברגע שיש לי צלע שחוזרת על עצמה, הטיול שלי הוא כבר לא מסלול. לעומת זאת, אני כן יכול להסתכל, בואו ניקח פה איזושהי דוגמה למשהו שהוא מסלול. אני יודע. נגיד, אתם עשו משהו מעניין. נגיד 2 הולך ל-3, שהולך ל-4, שהולך ל-1, שהולך ל-3, שהולך ל-6, שהולך ל-5. אז זה מסלול, כי באמת אין פה צלע שמופיעה פעמיים, קל וחומר שזה טיול. שימו לב, אין לי בעיה שבמסלול, אין לי בעיה שבמסלול יופיע לי קודקוד פעמיים. אני לא רוצה שאותה הצלע תופיע פעמיים. והמסלול הזה, אם באמת לא פייסתי כלום, באמת זה קורה. משתיים אני הולך ל-3, זה הצלע 2-3, ממנה אני הולך ל-4, זה הצלע 3-4, ואז הצלע 4-1, והצלע 1-3, והצלע 3-6, והצלע 6-5. לא עברתי על אותה צלע פעמיים. למרות שאותו קודקוד, שוב, ההגדרה של מסלול זה צלעות שונות. קודקודים שונים, לא אכפת לי. תכף נדבר גם על מה קורה שהקודקודים שונים. אבל קודם כל בהגדרה היבשה של מסלול, וואלה, שהקודקודים יחזרו על עצמם, אבל שהצלעות, זה מה שחשוב, לא תחזורנה על עצמם. אז זה טיול וזה מסלול. טיול אני מרשה לעצמי לחזור על צלעות, מסלול לא. בשניהם אני מרשה לחזור על קודקודים, שאת שני, בשניהם אני כמובן הולך רק על צלעות שיש בגרף, לא בטעות, צלעות אחרות. שאלות על שני המושגים של טיול ומסלול? בואו נרשום עוד מושג, זה יהיה השלישי. אפשר גם להגדיר את זה על טיול, אבל אנחנו מגדירים את זה על מסלול, בסדר? מסלול שמתחיל ומסתיים
באותו קודקוד, כלומר, בסימונים שלנו, V1 שווה ל-VK, נקרא מעגל. זה מזכיר את גרף המעגל שראינו לפני ההפסקה, כי גרף המעגל הוא כזה. הוא מסלול שמתחיל ומסתיים באותה הנקודה. אבל עכשיו אני קורא למסלול כחלק מגרף אחר גדול יותר, לא הגרף כולו, מעגל, אם הוא מסתיים, הוא מתחיל באותה הנקודה, ושוב, כמו שאמרתי, יכולנו גם להגדיר את זה על טיול. טיול שמתחיל ומסתיים באותה נקודה, נקרא מעגל, אבל מקובל לעשות את זה על המסלול. אנחנו גם זורמים ממה שמקובל, ומה לעשות זו האופנה, להגדיר מעגל על בסיס המושג של מסלול, כלומר כבר מלכתחילה אני מניח שהצלעות השונות, ולא על בסיס מושג הטיול. כמובן שאפשר ללכת פה ולהדגים, איפה התחלנו פה בשתיים, לסגור מעגל פה סטיפה טריקי, אבל היה אפשר לסגור מעגל באופן הבא, שנייה אני אעשה לפנות מקום גם למעגל, ולא לרשום מחדש. רגע. נגיד את זה טיפה למעלה, נראה כמה אפשר. בסדר? נעשה להזיז את זה טיפה למטה, אני גם טיפה להקדין את זה ליזיק. אוקיי, עדיין מובן סוג של. נזיז את זה גם טיפה ימינה. עכשיו אני יכול לסכל למשל על 2, 3, 6. שום את זה. 2 הולך ל-3, הולך ל-6, הולך ל-5, הולך ל-4, הולך ל-1, חוזר ל-2, זה מעגל. אני לא חוזר על אותן צלעות, ואני חוזר לקודקוד שבו סיימתי. שוב, באמצע אני יכול לעבור באותם קודקודים כמה פעמים שאני רוצה, זה לא מפריע למסלול להיות מסלול. צלעות שתהיינה שונות, קודקודים, על בבל. עוד מעט נגיד מה, איך אנחנו קוראים למסלול שבו גם הקודקודים שונים. וזה נגיד משהו מאוד מעניין, כן? לשעות מעניינות ששוב, אם היה לנו זמן מספיק, היינו מגיעים אליהם גם בחומר שלנו, גרפים של אוילר, גרפים של המילטון, שני אנשים שגדירו את המושגים שעליהם השאלות האלה עונות. היכולת לעשות, לעבור מסלול בגרף שנוגע בכל הקודקודים. או כל הקודקודים פעם אחת. זה מעניין, כן? אני לא יודע. אני היה בקורונה, שליח של וולט, לא הייתי באמת, כן, אבל אני מניח שכן, של וולט, ואני רוצה לעבור בכל המקומות שלהם אני אמור להעביר משלוח. אני רוצה לעשות זה באופן היעיל ביותר, כן, לעבור בכל אחד פעם אחת. חבל לנסוע ל... לא יודע כל אחד מכם איפה הוא גר, לא סתם לזרוק שמות של ערים ורחובות, אבל חבל לנסוע מנקודה א' לנקודה ב', שבאמצע יש לי משלוח בנקודה ג', יצור גם בנקודה ג', נכון? ולא אחזור חזרה מב' עד לג' שוב פעם. זה בעיות ששוב, אמרתי לכם, בגרפים אפשר למדל, באמצעות גרפים אפשר למדל הרבה בעיות מאוד מעניינות, ואז לשאול כאילו כמה זמן לוקח לפתור אותם וכן הלאה, שעות שיותר מדעי המחשב, והמושג הזה של לעבור על כל קודקוד פעם אחת וכן הלאה, אם זה בכלל אפשרי, הוא מושג מאוד מרכזי, רק נאמר איך קוראים לו אצלנו בקורס, אבל לא, אפילו לא נאמר איך קוראים לו, נאמר משהו דומה, לא ניכנס לזה לעומק, מי שרוצה יכול בטיפה להתרענן מה שרשום בחוברת, בהמשך של מה שאנחנו כבר לא נעשה. אז זה הסיפור של מעגל, מסלול שמתחיל ומסתיים באותה נקודה. שאלות על מה זה מעגל, חברים? אז מה איך אני חוזר שנייה לליקס וקורא למסלולים שבהם גם הקודקודים הם שונים? אז אם בא מסלול כל הקודקודים שונים זה מזה, המסלול נקרא פשוט. אפשר גם להגדיר מעגל פשוט, אבל במעגל אני חייב לחזור אל קודקוד, נכון? אל הקודקוד שבסוף, שיהיה אותו אחד שבהתחלה. אז מעגל פשוט הוא מעגל שבו למעט שני הקודקודים בהתחלה ובסוף, כל הקודקודים שונים זה מזה. זה נראה לי מה שקרה בליקס, מה שציירנו בלוח הלבן, כן, מה שאני אסגל שוב. במעגל ששרטטנו,
כן, חוץ משתיים ושתיים שהיו בסוף, כל הקודקודים באמת שונים זה מזה, אז זה מעגל שהוא גם פשוט. המסלול שציירנו פה הוא לא מסלול פשוט. שוב, קודקוד שלוש מופיע פעמיים. אז אלה המושגים הבסיסיים שלנו, אפשר להגדיר עליהם, אפשר את המושגים האלה לקחת לכמה כיוונים, אנחנו ניקח אותם לשניים. כיוון אחד שנוגע בנקודה של האם יש מסלול או בכלל אין מסלול בין קודקודים בגרף, וכיוון שני שמדבר על האורכים, על כמה צלעות יש במסלול. אז אני רוצה בכותרת רשמתי קשירות, איפה קשירות, איפה רשומה המילה הזאת, ביחס למה שרשמנו פה, אז הנה עכשיו תבוא ההגדרה הזו, זה 5 סוף סוף, אז הגרף G נקרא קשיר, connected, אם בין כל שני קודקודים יש מסלול, זה גרף קשיר, אם בין כל שני קודקודים יש מסלול. אם אני חוזר שנייה ללוח הלבן, הגרף G שלי הוא קשיר. בין כל שני קודקודים, אני יכול ללכת באיזשהו מסלול. יש את הצלע הזאת, השבע, שמונה, שהיא סוג של מהווה גשר בין המשולש 8, 9, 10, לבין שער, מה שזה לא יהיה, 1 עד 7. אם אני אוריד את הצלע הזו, אז הגרף כבר לא יהיה קשיר. כן? אני רואה שאם אני אוריד, אז יוריד רק אותה? לא, צורד גם את כל זה. אז בואו נצייר את זה שנייה עוד פעם. והפעם נצייר את זה בצלעות נפרדות, וזה יהיה מסודר. זו צלע אחת, זו צלע שנייה, זו צלע שלישית. עכשיו באמת, אם אני מוחק את הצלע הזאת, 7, 8, הגרף כבר לא קשיר. אם 7, 8 הגרף הוא קשיר, בין כל שני קודקודים אפשר למצוא מסלול בתוך הגרף כמובן, בלעדיה כבר לא. אז האמת היא שאם רוצים להגדיר מתמטית המושג הזה, צלע שאם מורידים אותה כבר הגרף לא נהיה קשיר, אז קודם כל צריך, כמו שאמרנו ולא אמרנו שלא נעשה את זה, להגדיר יותר פורמלית מה זה להוריד צלע, וב' אפשר באמת לקרוא לה גשר. צלע כזאת שאם מורידים אותה הגרף נהיה לא קשיר, אפשר לקרוא לה גשר, אנחנו לא נעשה את זה פה בקורס שלנו, אני כן אבל רוצה שנחדד את מה שקרה אחרי שהורדנו את הצלע הזאת. מה קרה אחרי שהורדנו את הצלע? הגרף הפך להיות גרף שבעצם מחולק לשתיים, כן, שתי חתיכות. כל אחת מהחתיכות האלה היא גרף קשיר. כן, השמונה, תשע, עשר זה גרף קשיר, והאחד עד שבע זה גרף קשיר. לא כל צלע היא כזאת חשובה כמו שבע, שמונה, כן, אם אני מקווה שזה לא מוחק יותר מהן, הוריד את ארבע, חמש. לא שינה לי פה את עד כמה אני קשיר. עדיין יש שתי חתיכות. לא נהיו יותר חתיכות. כשהורדנו את ה-4-5. אז מה שאני רוצה לומר, מעבר להגדרה שכבר רשמנו בליקס, גרף קשיר זה גרף כזה, שבו כל קודקוד מחובר על ידי מסלול לכל קודקוד אחר, זה לומר מה קורה כשמורידים, איך נקראות החתיכות האלה שנשארות, החתיכות הקשירות. עכשיו שימו לב, אם אני חושב שנייה רק על 8-9, עם הצלע ביניהם, זה גם קשיר. לכן אם אני אחדד את מה שאנחנו עכשיו רוצים להגדיר פורמלית, אנחנו לא רוצים להגדיר את ה... כאילו, מה זה חתיכה תת-גרף קשיר? גם השמונה, תשע זה תת-גרף, חלק מהגרף הגדול, כמו שגדרנו לפני ההפסקה, והוא קשיר. אנחנו רוצים תת-גרף שהוא יהיה קשיר, אבל קשיר מקסימלית. כלומר, לשמונה, תשע, עשר, שזה חתיכה קשירה עכשיו, אי אפשר להוסיף עוד קודקוד, ולשמור אותה קשירה. אם עכשיו אני אקח תת-גרף עם הקודקודים, 8, 9, 10 ו-5, הוא בהכרח כבר לא יהיה קשיר, כי בין 5 לבין 8, 9 או 10 אין אף מסלול בגרף המקורי. שוב, כמו שגם הדגשנו כשגדרנו את זה לפני ההפסקה, כשאנחנו מגדירים תת גרף, אנחנו לוקחים רק קודקודים וצלעות מהגרף המקורי. אני לא יכול להגיד תת גרף 8, 9, 10 ולחבר את 10 ל-5. אין, 10 ו-5 לא מחובר ב-G. אני יכול לקחת את 8, 9, 10, וזה יהיה תת גרף. ואני כל אחד לקחת את 8, 9 וזה יהיה תת גרף, ואת 8, 9, 10 ו-5 עם צלעות מתאימות, שוב, וזה יהיה תת גרף. אבל 8, 9, 10
או 1 עד 7 בצורה שלנו הספציפית הזאת, מה שמייחד אותם הוא שמצד אחד אלו חתיכות שהן עדיין קשירות, ומצד שני, כל, כאילו, קודקוד שנוסיף להם, כבר לא יהיה קשיר. אז מעבר למושג של קשיר, שוב, שבין כל שני קודקודים יש מעגל, אני גם רוצה להגדיר את החתיכות האלה. החתיכות שנשארות, קראנו לזה קשיר מקסימלית. לא משנה איזה קודקוד נוסף, אני אבחר להסתכל עליו מהגרף, על 8, 9 ו-10, וגם 1 נגיד, או גם 5, כמו שאמרנו מקודם, אז זה כבר לא יהיה קשיר. מצד שני, 8 ו-9 לבדם, זה לא הכי גדול שאפשר. עכשיו עושים גם את 10, והוא עדיין יהיה קשיר. אז אני רוצה, אחרי שהגדרנו את המושג של קשיר, להגדיר גם את המושג הזה של הקשיר המקסימלית. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על מה שציירנו פה? אז אני חוזר שנייה ל-X. אז G נקרא קשיר, מיקרו שקודים יש מסלול. אחרי שהגדרנו מה זה קשיר, נוכל להגדיר את הדבר הבא. הסטאט גרף G טאג, ששוב, אנו שסמן ככה, קטן שווה מ-G, נקרא קשיר מקסימלית, אם הוא קשיר מצד אחד, ואי אפשר להוסיף לו, שוב, גם ההוספה פה, הגדרה היא כי זה משהו קצת אינטואיטיבי, לא הגדרנו פורמלית, כמו שגם אמרנו אפילו פעמיים כבר, והנה פעם שלישית, לא הגדרנו פורמלית איך מורידים ומוסיפים צלע, אבל אינטואיטיבית, מחקנו, הוספנו, אנחנו מבינים מה אנחנו עושים, וזה מספיק בשלב הזה, הוא קשיר מצד אחד, ואי אפשר להוסיף לו עוד קודקוד או צלע, והוא עדיין יישאר קשיר מצד שני. במילים אחרות, כל קודקוד שנוסיף יהפוך אותו ללא קשיר. כמו שראינו בדוגמה שלנו, עם 8, 9 ו-10 מצד אחד, ולעומתם 5 מצד שני. דרך אגב, כחלק מהדברים שבסופו של דבר ירדו מהסילבוס של בדידה 1, מכיוון שהסמסטר היה קצר וגם היה מועבר באופן מקוון, אז נתחיל, הלכנו בקצב צ'יל, ירד לנו אינדוקציה, ירד שם האיחוד והחיתוך האינסופיים של דברים, ועוד דבר קטן שירד, זה מה שנקרא הסגור של יחס. אני אישית בקבוצת הרצאה שלי, ראיתי שלי זה 10 דקות, אמרתי בוא נדבר על הנושא הזה, ככה להעשיר מה שנקרא, מה זה סגור? זה הקבוצה הכי קטנה שמכילה את הקבוצה שלי, ומקיימת את התכונה הזאת. למשל, יש לי יחס שהוא לא רפלקסיבי. אני יכול להוסיף את הזוגות 1, 1, 2, 2, 3, 3 וזה, עד שהוא יהפוך לרפלקסיבי. אז אני מקבל את הסגור הרפלקסיבי. הוא רפלקסיבי, אבל הוא גם המינימלי הכרחי. לא הוספתי את הזוג 1, 2. מה הקשר בין 1, 2 לרפלקסיביות? לא צריך אותו. אני מוסיף את המינימום ההכרחי, ומקבל את התכונה הזו, ולהוסיף את המינימום ההכרחי, עד שהתכונה שאנחנו רוצים מתקיימת, שוב, למשל, ביחס רפלקסיבי, זה להוסיף זוגות 1, 1, 2, 2, עד שהוספתי את כולם והיחס רפלקסיבי, האובייקט שמתקבל נקרא סגור. Closure. סגור. סגור רפלקסיבי, זה הרפלקסיבי. פה אני יכול לחשוב על איזשהו סגור ביחס לקשירות, או משהו כזה. אני כאילו מוסיף עוד ועוד קודקודים, כל עוד הוא נשאר קשיר, עד שאי אפשר יותר. ואז ברגע שאי אפשר יותר, ברגע שסיימנו, כל הסלוד, כל הקודקודים שנוסיף, כל אחת מהן כבר ידפוק אותנו, יהפוך אותו ללא קשיר, אז אנחנו קוראים לגרף קשיר מקסימלית. שוב, אני חוזר אל הציור הנאה שלנו, כאן יש שתי חתיכות, שני תתי גרפים שהם קשירים מקסימלית. 8, 9, 10 על כל הצלעות שלו, ואחת עד 7 עם כל הצלעות שלו. לכל אחד מהם נוסיף עוד קודקוד, עד שגל זבק הוא כבר לא קשיר. אנחנו יכולים לגרפים הקשירים המקסימליים האלו לקרוא באיזשהו שם מיוחד, אז תת גרף כזה, שהוא קשיר מקסימלית, נקרא גם רכיב קשירות, או מרכיב, רכיב היא מילה יותר טובה, קומפוננט. כן, מרכיב זה, מרכיבים זה אינגרדיאנס, רכיבים זה קומפוננט. זה, באנגלית זה נקרא קומפוננט, אז נקרא לזה פה רכיב, רכיב קשירות.
אפשר גם לבוא אליו, אמרתי להם גם ביום רביעי, הערתי על זה, אפשר לבוא עליו מתוך יחס שקילות. להגדיר יחס שקילות בין קודקודים של הגרף, יהיו מתייחס לוי, אם ורק אם יש ביניהם מסלול, ואז מחלקות השקילות הן בעצם רכיבי הקשירות, בציור שלנו שהיה בלוח הלבן, יש מחלקת שקילות של 8, 9, 10, ומחלקת שקילות של 1 עד 7. יודעים מה, אמרתי את זה בעל פה, בואו שנייה נרשום את זה גם פה, אמרתי להגיד שאם פה הרחבתי טיפה, אמרנו דקה על הסגור, ושם לא אמרתי, אז שפה לא נגיד על היחס שקילות, שם כן אמרנו, אבל בואו נגיד את זה בכל זאת גם פה. לפני שנגיד מה שרוצה להגיד על היחס שקילות הזה, ונרשום הכל כמו שצריך על דאגה, יש שאלות על המושג הזה של רכיב קשירות? אז אנחנו רוצה ככה להעיר, אפשר להגדיר יחס שקילות בין קוד קודי הגרף V באופן הבא, U מתייחס ל-V, אם ורק אם יש מסלול בין U לבין V. בין כל קודקוד לעצמו יש מסלול, פשוט רק U, מסלול בלי צורות בכלל. בין U ל-V יש מסלול, אז גם יש מסלול בין V ל-U, פשוט לרשום את המסלול הפוך. ואם יש מסלול בין U ל-V, ואז בין V ל-W נגיד, אני יכול ללכת שני המסלולים בבת אחת, ולקבל מסלול מ-U ל-W, שוב, לא צריך לשאול את זה, אבל זה בקצרה מנמק למה היחס הוא רפלקסיבי, סימטרי וטרנזיטיבי, למה הוא יחס שקילות, מחלקות השקילות של היחס הזה, הן רכיבי הקשירות, הרי מה זה מחלקת השקילות של U, בסימון שלנו, של סוגר מרובע והיחס למטה כאינדקס מימין של מחלקת שקילות. מחלקת השקילות של U היא קבוצת כל הקודקודים שמחוברים ל-U במסלול, או שיש ביניהם לבין U מסלול, כמו שגם רשמנו פה, בין לבין. אם אני חוזר שנייה על הציור שלי, אז אני רואה שבאמת מחלקת השקילות של 8 זה 8, או אלה יותר נכון, 8, 9 ו-10, אלו הקודקודים שעליהם אנחנו מחוברים במסלול, אלה שמחוברים ל-8, ומחלקת השקילות שלמשל אחד נבחר אותו כנציג, אז זה כל המספרים מ-1 עד 7. אלו קודקודים אחד בגרף הזה מחובר במסלול, כל הקודקודים מאחד ועד שבע. אז אפשר לבוא לרכיבי הקשירות, להגדיר אותם לא מצד הקשיר מקסימלית, לא מצד הקשיר מקסימלית, אלא מצד היחס שקילות הזה, אלו מחלקות השקילות של היחס, ותכלס, אם כבר אז כבר, אז אפשר לרשום את זה ככה. מה זה מחלק רכיב קשירות של קודקוד מסוים? זו קבוצת כל הקודקודים שמחוברים אליו ב... מסלול. אם היה גרף הוא קשיר, אז יש לו רק מסלול אחד, יש לו רק, סליחה, רכיב קשירות אחד, זה פשוט הוא עצמו. בין אם הגרף כבר קשיר, יש לו רק רכיב קשירות אחד, והוא עצמו. העסק נהיה מעט יותר מעניין כשיש לי יותר מאחד. יש לי חתיכה ועוד חתיכה. שאלות על מה שרשמנו פה, מושגים של קשירות? אז תראו, אפשר, וגם הספר, החוברת כלומר מגיעה לזה, אבל לא נראה לי שניגע בזה יותר מדי אם בכלל, גם ברצון הרביעי נגעתי בזה מעט מאוד, כי הזמן לא כל כך התיר. אפשר לנסות לשאול את השאלה הבאה. גרף ריק. 10 קודקודים, בסדר? אין כל שם. הוא בוודאי לא קשיר, ואין אף צלע, בטח שלם מסלולים. גרף מלא, שלם, עם כל הצלעות האפשריות, הוא מאוד קשיר. נכון, יש לי את כל הצלעות, זה לא רק שבין כל שני קודקודים יש מסלול, שבנוי מכמה צלעות,
וואלה, בין כל שני קודקודים יש ממש צלע שלמה אחת, קומפלט, לא צריך מסלולים. בלי צלעות בכלל, זה מאוד לא קשיר. כל קודקוד בודד הוא רכיב קשירות, כי אף אחד לא מחובר אליו. עם כל הצלעות זה קשיר. אז אינטואיטיבית, ככל שמוסיפים צלעות, הגרף נהיה יותר קשיר. יש פחות ופחות רכיבי קשירות, יותר ויותר קודקודים מחוברים זה לזה, עד שבאיזשהו שלב מסוים יש מספיק צלעות שמחברות זה לזה מספיק קודקודים כדי שהגרף יהיה קשיר. אינטואיטיבית, ככל שיש יותר צלעות, יש יותר סיכוי במרכאות שהגרף הוא קשיר. אפשר לנסח כל מיני משפטים שמקשרים בין היחס בין מספר הצלעות למספר הקודקודים, כלומר הרבה צלעות לעומת קצת קודקודים, או קצת קודקודים לעומת קצת צלעות לעומת הרבה קודקודים, בין זה לבין הקשירות, או אפילו ביתר דיוק מספר רכיבי הקשירות של הגרף. למשל, אם יש לי גרף עם 20 קודקודים ורק 5 צלעות, זה מעט מדי כדי לחבר את כולם, הוא לא יהיה קשיר. אבל כמה רכיבי קשירות יש לגרף כזה? זו למשל שאלה שאפשר לשאול, ויש משפטים שעונים על השאלות האלה, ושוב, בחוברת, יש כמה משפטים, שוב, כמו שאמרתי, לא רק שיש משפטים, אלא גם מופיעים בחוברת, משפטי להגיד, אבל מה שאני אומר, אנחנו לא ניגע בהם כל כך, אולי משל הזמן נעיר איזה משהו או שניים. מה שאני כן בא לומר זה שגם השאלה ההסתברותית, תכף אני אגיד למה אני מתכוון, נצייר את זה, היא מעניינת. למה אני מתכוון? שנייה, אני מחק את כל זה, כבר שמעתי את זה, נשמור את זה שוב, לא נורא, ואז נמחק. נניח שיש לי ארבעה קודקודים, לא, בוא נעשה את זה יותר. נגיד שיש לי שישה קודקודים ושש צלעות. או עזבו שש, שלוש צלעות. גרף כזה בוודאות לא קשיר. ימות העולם, אין מה לעשות. שישה קודקודים, סתם נצייר אותם רנדומלית איפשהו פה. רק שלוש צלעות אני יכול למתוח. זה לפחות שלושה רכיבי קשירות, נכון? המסלול הזה מחבר את כל הארבעה לאחד, וזה בודד וזה בודד. שלוש צלעות לא מספיקות לי בשביל להגיד שהגרף הוא קשיר. האמת היא שחמש צלעות מספיקות, זו אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. קל וחומר שאם חמש מספיקות, אז שש צלעות מספיקות. אבל מצד שני, אם יש לי גרף עם שישה קודקודים ושש צלעות, זה לא מבטיח שהוא כן יהיה קשיר. למשל, אפשר עכשיו על הגרף הזה. זה גרף עם, אני אשים את הקודקוד הזה טיפה יותר במקום, זה גרף עם, ככה, זה גרף עם שישה קודקודים ושש צלעות, והוא לא קשיר. אז כדי שהוא יהיה קשיר בוודאות, זה צריך 31 צלעות? אז השאלה היא כמה אנחנו צריכים בוודאות. מן הסתם, אם נגיד יש לי פה שישה קודקודים, במספר הצלעות המקסימלי שיש בין שישה קודקודים, זה 15. זה הגרף השלם, כפי שגם ציירנו אותו, בוא נצייר את זה גם שוב שנייה. זה שישה קודקודים. ביניהם יש, אני יכול למתוח מעבר למה שכבר מתחתי, 15 צלעות. הרבה, ברוך השם, וזה נראה ככה. 15 צלעות. עכשיו, ברור שאם אני מוריד את זה אחת מהן, אז הוא עדיין קשיר, היא לא, באמת לא דחוף שהיא תהיה פה. אמרנו, ברור שאם יש לי את כל הצלעות הוא קשיר, אבל מן הסתם פחות מספיק. גם 14 צלעות פה זה בוודאי קשיר. לא משנה את הצלע אני אוריד, הוא עדיין יהיה קשיר. השאלות המעניינות הן באמת בתחום האפור הזה, שיש לי מספר צלעות שבקונסטלציה מסוימת הופך את הגרף לקשיר. כן, אם במקום הצלע הזאת אני אקח ואצייר את הצלע הזאת, והנה 6 צלעות, אז זה קשיר. אבל בקונסטלציה אחרת הוא לא. ואז אלה שאלות שבאמת אוהבים לשאול, ושוב, גם עדיין משהו, מבחינה אלגוריתמית, כמה זמן זה קורה, אם יש לי אין קודקודים או אין צלעות, תוך כמה זמן ריצה או של כמה, אני יכול לבדוק האם הגרף קשיר או לא, או האם אפשר לסדר את הגרף ככה שיהיה קשיר או לא, עם מספר הצלעות הזה. אני מוציא צלע. מה ההסתברות, אם השאלה שאלה אחרת, מתחום ההסתברות, שהגרף נשאר קשיר. אם יש המון צלעות, אז ברור שהוא נשאר קשיר, כמו שגם ציירנו ב, לא יודע, הכוכב המוזר הזה מימין. אבל אם יש מעט צלעות, כבר לא כזה ברור שאם אני אוריד צלע הוא יישאר קשיר. אז אלה שאלות מאוד מאוד מעניינות, וגם כמובן חשובות ברמה הפרקטית. כן, רשת הכבישים בין יישובי ארצנו,
חייבת להיות גרף קשיר. אחרת יש שני יישובים שאי אפשר לנסוע מאחד לשני. כן, בישראל זה לא קורה. כל יישוב אפשר להגיע לכל יישוב. מצד שני, הגרף של הכבישים בישראל הוא לא גרף מלא. אין כביש ישיר מכל יישוב לכל יישוב אחר. בישראל גם כבישים כאילו גם דרך כלל נמצאים הפעמים כזה בצד של היישוב, אבל נניח שכביש בצד היישוב הוא נמצא בתוכו ממש. אני לא צריך כדי שכל, להגיע מכל יישוב לכל יישוב, אני לא חייב גרף משהו ישיר, אני חייב מסלול. זה מספיק לי. לא, אני גם לא, תחשבו שהמדינה הייתה סוללת כביש בין כל יישוב לכל יישוב. לגמרי. כמה יישובים יש בארץ? עוד 2,000? כמה יישובים יש? איך סופרים יישוב גם? 1,500? כמה צלעות יש בגרף שלם עם 1,500 ריקודים? 1,500 כפול 1,499 חלקי 2. זה הרבה. זה מיליון. אין בארץ מיליון כבישים. אבל לא צריך. צריך שמערכת הכבישים תהיה גרף קשיר. עכשיו נניח שאני רוצה להוריד איזשהו כביש. לבטל כביש. האם זה אפשרי? אם הגרף עדיין יישאר קשיר? אני עכשיו בראשון, באתי אתמול ממודיעין. זה 4-3-1, זה הכביש. לא יודע, אתם צעירים, מבוגרים, הכביש הזה לא היה פעם. לא במאה ה-18 פעם. כן, לפני 15 שנה, אולי אפילו פחות, לא היה את הכביש הזה. אם הם רוצים לנסוע מראשון למודיעין, לא צריכים לנסוע מראשון לכביש אחד, שזה גם כאילו סיפור, מחלף שפירים, לצאת ב-4-1-2 וזה, כאילו, רחוב הרצל, מי שמכיר מכיר. עד שמגיעים לבית דגן, וכן הלאה, ואז מכביש אחד, מחלף שפירים, ל-443. צריך כמה כבישים, היה צריך, כמה כבישים כדי להגיע מראשון למודיעין. אבל זה היה אפשרי, כי הגרף היה קשיר, הגרף של הכבישים בארץ. לכן זה מאוד חשוב לדעת מצד אחד, האם אני יכול לוותר על צלע, ועדיין הגרף יישאר קשיר. ומצד שני, וזה מה שנענה עליו בדקות האחרונות שנשארו לנו של השיעור, כלומר, גם המושגים שנוגעים בזה, זה, אם אני מוסיף צלע, עד כמה זה שיפר את היכולת להגיע מקודקוד אחד למשנהו. כן, כי המסלול המורכב שתיארתי, שהיה בימי קדם במרכאות, מראשון למודיעין, דרש כמה כבישים. להגיע עד לבית דגן, ואז לרדת בשפירים לכביש אחד, ואז לרדת ל-443, ואחר לכביש אחד. 431, וואלה, מגיע ישר. למה עשו את הכביש הזה? כי רצו לקצר את המסלול. הוא גם מקצר את היציאה לירושלים, ואבא של אחד עולים ישר לכביש אחד, וכל מי שגר בראשון, בגלילותיה, מה שנקרא, מאמין שגם, כן, גם מבת ים זה יהיה הכי קרוב, הוא כבר מהיילון, נרדת ככה, כל אחד והווייז והזמנים שלו, אבל בוודאי שנס ציונה ורחובות, זה 431, ועל הכביש אחד לירושלים, זה הדרך הטובה ביותר. זה להמון המון אנשים קיצר את הדרך לירושלים, ובפרט על הדרך גם למודיעין והיישובים האלו. אז אנחנו בדקות האחרונות של השיעור רוצים, אחרי שהבנו ששאלות האלה של האם גרף נשאר קשיר, כן או לא, או מעניינות, אנחנו לא דנים פה, יש את המשפטים בחוברת, אבל גם הם לא נותנים תמונה מלאה, זה גם נושא מורכב, כן, אחרת אם היו פתרונות, אנחנו יכולים לצלול כבישים ודברים כאלה באופן די יעיל, לפרוס רשתות תקשורת וכן הלאה, כל עוד אפשר להגיע מראוטר לראוטר אחר, כן, מגביר למגביר למגביר, אז אני יכול לבנות רשת ברת סמך, מה שנקרא. אבל זה לשאלות שכבר באמת חורגות ממה שאנחנו רוצים לעשות. אני רק רוצה, אמרתי, בדקות האחרונות שלנו, לשאול על המושגים האלו, על מסלול קצר או ארוך. כן, על היכולת להגיע מקודקוד לקודקוד, מדבר מושג הקשירות. על היכולת להגיע מהר, אנחנו צריכים להגדיר הגדרות. הרי מן הסתם יש הבדל בין קודקוד שמחובר בצלע אחת ישירה לקודקוד אחר, לבין קודקוד שממנו על הקודקוד האחר צריך ללכת בעשרה קודקודים אחרים. אז המושגים האחרונים שרוצה לדבר עליהם, אמרתי לכם, זה לקחת לכיוון אחר את הסיפור של מסלולים. כיוון אחד, כמו שכבר רשמנו, זה לקחת לשאלה של האם בכלל יש מסלול בין קודקודים. וכיוון אחר זה לקחת, טוב, יש מסלול, או אולי זה כיוון נוסף על ההמשך שלו, אותו כיוון אבל ללכת קדימה יותר, זה אוקיי, יש מסלול, מה האורך שלו? וזה הדבר האחרון שרוצה לדבר עליו פה, זה אורך, אני אעשה ככה, מרחק וקוטר. זה יהיה הקוטר. לפני שנגדיר את ההגדרות הרלוונטיות, נדגים, ואז כנראה כבר נסיים. יש שאלות על מה שאמרנו בכל זאת בהקשר של קשירות? אוקיי. אז יהי G, גרף, כמו תמיד, V ו-E. צריך שנייה,
V ו-E. גרף, יהיו U ו-V שני קודקודים בגרף שלנו. דבר ראשון, האורך של מסלול הוא מספר הצלעות שבו. שוב, במסלול, מספר הצלעות שונות. סליחה, מספר. הצלעות שונות זו מזו. אני חוזר שנייה ללוח הלבן. כבר אין לי פה מסלולים. מה יש לי? יש לי קונטרול Z. אז בוא נעשה... יש לי פה את המסלול הזה, שרשום למטה. המסלול הזה יש בו שש צלעות. 2, 3, 3, 4, 4, 1, 1, 3, 3, 6, 6, 5. אז האורך שלו הוא 6. מספר האורך זה מספר הצלעות במסלול. היה אפשר להגדיר את האורך כמספר הקודקודים, פשוט זה האחד יותר, אבל מקובל להגדיר את האורך בתור מספר הצלעות. אז זה דבר אחד. אחרי שיש לי אורך, אני יכול להגדיר את המושג של מרחק. אז עכשיו, מה זה המרחק? המרחק בין שני קודקודים, U ו-V, בין שני הקודקודים U ו-V, מסומן D של UV, זה דיסטנס, זה סימון שגם ראיתם אולי בגברה ליניארית, אולי בבית הספר, אבל כמובן לא בהקשר של גרפים, זהו אורך המסלול הקצר ביותר בין שני הקודקודים. ובין כל המסלולים, הקצר ביותר מגדיר לי את המרחק. אם אני הולך שנייה אל הלוח הלבן, בוא נמחק פה את כל הקשקשת שהיא לא הגרף עצמו. זה אמרתי לך כבר בעבר, זה נחמד, כי פה זה כמו מחק הלוח. אני לוקח את האצבע ומשפשף אותה במסך המגע, וככה המספרים נמחקים. אתם רואים שאכן מחיקה על הלוח, שמתרחשת לא מעט בשיעור פרונטלי, במתמטיקה כותבים הרבה, דף גדול שאפשר לראות, והלוחות בדרך כלל לא גדולים במיוחד, גוזלת זמן. אז אני מחבר שנייה פה שיהיה מעניין. זה הגרף שלי. רגע, היה לי פעם גם צלע בין 2 ל-6? לא, רק בין 2 ל-3, טוב, סבבה. זה הגרף שלי, ובואו נשאל את עצמנו על איזה זוג או שניים או שלושה של קודקודים, מה המרחק ביניהם. אז למשל, מה המרחק בין 1 ל-5? מה אתם אומרים? 2. 2. אומרים פה יפה. מ-1 אני יכול להגיע ל-5 דרך 4. אין לי מסלול קצר יותר. אין לי מסלול באורך 1, אין לי צלע אחת שמגיעה מ-1 ל-5. אז 1 הוא לא המרחק. אבל כן יש לי מסלול באורך 2. 1 ל-5 דרך 4. ולכן המרחק הקצר, המרחק, אורך המסלול הקצר ביותר הוא 2. יש כמובן מסלולים ארוכים יותר. 1, 2, 3, 6, 7, 5. אני לא מחפש את המסלול הארוך, או סתם מסלול, אני מחפש את הקצר ביותר. ואכן, המסלול הקצר ביותר בין 1 ל-5 ו-1, 4, 5, האורך שלו הוא 2. בואו נעשה עוד דוגמה. אין פה הרבה צלעות, אז אני כאילו הרבה יותר מדי אופציות להתבלבל ולהתלבט ביניהן, עדיין אפשר לרשום איזשהו משהו. המרחק בין 1 ל-3 זה 1 למשל, המרחק בין 1 ל-7 זה חייב להיות 3, אפשר להוסיף פה אולי עוד צלע שמעניין, אני אעשה את הצלע הזאת. אז עכשיו גם המרחק בין 3 ל-7 יהיה, בין 1 ל-7 סליחה, יהיה 2, ועכשיו מוספתי שתי צלעות, אז המרחק בין 1 ל-9 יהיה 3, והמרחק בין נגיד 2 ל-10, מה יהיה? בואו ננסה למצוא. מרחק בין 2 ל-10, 4, נכון? אני לא יכול להגיע מ-2 ל-10 בפחות מ-4 צלעות. אני יכול מ-2 להגיע ל-3, ומ-3 ל-7, ומ-7 או ל-8 ואז 10, או ל-9 ואז 10. שוב, אם
שתי הצלעות החדשות שאוספנו, אבל בפחות מארבע אני לא אצליח לעשות את זה. אז תקנו אותי אם אני טועה כמובן, המרחק בין 2 לבין 10 הוא 4. שאלות על המושג הזה של מרחק? מה זה הסימון הזה? איך עושים את הסימון הזה עוד פעם? שוב, זה פשוט הכתב שלי נראה ככה, וזה אני מדהים לכתוב על X. זה האות D. אוקיי. ואמרתי, מסמל דיסטנס, האות D. איך אני אכתוב את זה? איך יוצא? אז שוב, כדי למצוא מרחק בין שני קודקודים, שנייה אני אדגיש את זה ואז נעיר עוד משהו, ואז להגדרה של קוטר, שרשום משהו בקוטר, ואז נסיים. יש לנו לוז מסודר עד הסוף. המרחק בין כל שני קודקודים, כדי למצוא אותו, אני צריך לפתור בעיית יעני מינימום. בתיאוריה, אני מסתכל על כל המסלולים, ובוחר ביניהם את הקטן ביותר. בפועל, כשאנחנו עושים את זה ידנית, אנחנו פוסלים אוטומטית מסלולים שנראים ארוכים. כן, מ-1 ל-5, אני לא אעשה 1, 2, 3, 7, 9, 8, 7, 5. ארוך מדי. אבל נתלבט, 1, 4, 5, 1, 3, 7, 5, לוקח את הקטן. אבל עדיין, זה עוד לא יוצא מגדר העובדה, שכדי למצוא מרחק, אנחנו מסוג של עושה בעיית מינימום. מבין כל האורחים של מסלולים, אני לוקח את הכי קצר. אני רוצה אבל שנייה להעיר משהו גם ב-X. שימו לב שהמרחק בשני קודקודים זה אורך המסלול הקצר ביותר. מה קורה אבל אם אין מסלול? לא כל גרף הוא קשיר. אז אם אין מסלול, אם אין מסלול בין הקודקודים, אנחנו אומרים שהמרחק הוא אינסוף. בסדר? מסמנים שהמרחק הוא אינסופי. לא משנה כמה נלך, לא נגיע. מאחד לשני. אז זה סימון, כן? זה לא שזה... באמת אינסוף מרחק או משהו כזה. אינסוף קילומטר. אז אם אין מסלול, אנחנו מסמנים כך. אז זה הסיפור של המרחק. שאלות על המושג של המרחק? אז המושג הבא, והוא אפילו יותר מעניין, זה המושג של קוטר. הקוטר של הגרף G, אפשר לסמן אותו בכמה אופנים, D או DM או משהו כזה, על סמך המילה האנגלית, הלטינית, שמגדירה את המושג הזה של קוטר, אני אפשר לסמן ב-D, נראה לי זה בהחלט מספיק. אז הקוטר של גרף G מסומן ב-D של G, אמנם זה D של שני קודקודים וזה D של גרף אחד, אבל בכל זאת, כדי למנוע בלגול, בואו נקרא לזה D קטן וזה D גדול. הקוטר של הגרף G מסומן D של G, זהו המרחק הכי ארוך, הכי גדול בגרף. אפשר בהחלט לרשום באיזשהו מין סימון כזה, הקוטר של G הוא המקסימלי מבין המרחקים בגרף. שכמובן את הקודקודים U ו-V אנחנו לוקחים מתוך הקבוצה הזאת. זה איזשהו סימון מתמטי ללהגיד, אני רוצה הכי גדול, זה מקסימום, נושא מקס, ומקסימום מבין כל המרחקים. עכשיו שימו לב, נלך גם לדוגמה בלוח הלבן ונרשום את זה, אבל כבר תוך כדי שנלך נאמר את זה. מציאת קוטר היא בעיה שאפשר לקרוא לה בעיית מקסימום מינימום. למה אני מתכוון? הרי אנחנו כדי למצוא מרחק, אמרנו עושים מינימום. מרחק זה אורך הכי קטן. ואז מבין כל המרחקים, שכל אחד ואחד מהם הוא מינימום של משהו, מוצאים את המקסימום, את הכי גדול. לכן שימו לב, אני לא מחפש בשביל קוטר את המסלול הכי גדול. אני מחפש בין כל שני קודקודים את המסלול הכי קצר, ואז מבין כל אלה, לוקח את הכי גדול. למשל, אם אני אנסה, מה שבא להגיד, זו שאלה מורכבת, למצוא באופק לי קוטר של גרף. כי זה כאילו בין כל שני קודקודים, למצוא את המרחק, את המסלול הקצר ביותר, שגם זה לא ברור. כן, פה הגרף שלנו הוא קטן, 10 קודקודים, היה לנו 10 מיליון קודקודים, וואלה, לא כזה מובן איך עושים את זה. ונניח שעשינו את זה, ולא סתם עשינו את זה, עשינו את זה לכל זוג קודקודים. מצאנו את המרחק. מצאנו את המסלול הקצר ביניהם, האורך שלו,
כדי למצוא כותר, מבין כל המרחקים החמודיזים האלה שמצאנו, אנחנו צריכים למצוא את הכי גדול. ולכן, בעיית כותר, למצוא כותר של גרף, זה בעיה שנקראת מקסימום מינימום, זה סוג הבעיה. למצוא מקסימום למינימום או מינימום מבין כל המקסימומים, זה בעיות נפוצות מאוד במתמטיקה, בחיים עצמם. כן, לא כשגוזרים פונקציה, כשרוצים לפתור דברים בחיים עצמם, שוב, אפרופו כותר. כן? מה הם שני היישובים בישראל, שהמרחק ביניהם הוא הכי גדול? עכשיו, עזבו קו אווירי. מי נוסע בקו אווירי? אין לי, לא סופרמן. באוטו. יש, ראיתי לפני לא מזמן איזשהו משהו בין, במישור החוף, בין ג'יסר לבין, לא זוכר מה היישוב היהודי שכאילו ממש גובל שם, ארסוף, לא יודע, משהו כזה של, עשירים, כן, ארסוף. קיצר, כאילו הבית הכי דרומי ביישוב הצפוני, מאוד מאוד קרוב לבית הכי צפוני ביישוב הדרומי, אבל אם רוצים להגיע מאחד לשני באוטו, צריך לנסוע איזה 20 דקות. כי אין כביש ביניהם, זה שני יישובים שונים. צריך מהבית הכי דרומי, הכי צפוני ביישוב הדרומי, לצאת החוצה אל הכביש הראשי, אל כביש החוף כאילו, להיכנס ליישוב השני ולרדת את כל היישוב השני, עד שמגיעים לבית הכי דרומי בו. כן, אם נשנה יצא לצייר את זה, אז יש לנו כאילו איזה מין דבר כזה. יש לזה גם מזרח מערב, כן, כי זה כנס לי פה, מקום צפון דרום. נגיד משהו כזה, יש לי יישוב אחד, בסדר? פה יש בית. יש לי יישוב שני, פה יש בית. בקו אווירי, או ברגל, הם קרובים מזה לזה באופן מגוחך. בסדר? כאילו, לא אחד לשני, אבל כמה עשרות מטרים. בסדר? אם רוצים לנסוע אחד לשני בכביש, צריך כאילו ללכת מהבית הזה את כל היישוב, לצאת, לרדת לכביש הראשי, להיכנס ליישוב הזה, ללכת את כולה שמגיעים לפה. אז אם אני שואל על כותר בכבישי ארצנו, יש פער בין המרחק האווירי לבין המרחק על הכבישים. אז מן הסתם זה איזשהו יישוב, כי המרחק הכי גדול משני יישובים, מפתה להגיד אלת, לעומת איזה מטולה או ועתיב או משהו כזה, נשמע לי גם הגיוני סך הכל, אבל יכול להיות שאולי יש איזה יישוב, שוב, בהינתן הכבישים, דווקא על כביש, אתם יודעים, על כביש של גבול מצרים, לא זוכר אם זה 10 או 12, לא זוכר את המספרים האלה, שממנו לנווה עתיב זה אולי אפילו יותר רחוק מלהגיע ממנו לאילת. כי עם הכבישים, המרחק שעוברים בפועל הוא יותר ארוך. לכן הבעיה של למצוא כותר היא בעיה, שוב, אני לא מבואה של כבישים, אבל רשתות תקשורת, הרבה הרבה דברים, זה מאוד מעניין. מה המרחק הכי גדול שאני צריך לעבור בגרף שלי? אם למשל יש לי רשתות תקשורת, ואני יודע שהמרחק שצריך לעבור הוא מרחק של 1,000 קילומטר, זה המקרה הגרוע ביותר, אני חייב להתיישר לפיו, חייב לתת אנטנות, שעודות לאן לתת מענה לבעיה כזו. מאוד חשוב לדעת למצוא כותר. שוב, שכותר זה המרחק, שהמרחק בעצמו הוא הכי קצר. אני לא אסע ממטולה לאילת דרך לונדון. אבל כשאני נוסע ממטולה לאילת, אני מקבל איזשהו מרחק. והשאלה היא, המרחק הזה, לעומת המרחק בין ראשון לציון למודיעין, לעומת המרחק בין ירושלים לחיפה וכן הלאה, מי הכי גדול? וזה יהיה הכותר. כי למצוא כותר זה בעיה כפולה. אחרי שעשינו לכל אחד ואחד מינימום, שזה גם לא בעיה פשוטה באופן כללי, כמו שאמרנו, בין כולם אני אמור לחפש ולמצוא מקסימום. עכשיו, אם אנחנו רק רוצים לסיום להדגים את זה בגרף שלנו, אנחנו צריכים כאילו לעבור על כל המסלולים האפשריים, ולנסות ולראות מי הכי גדול מביניהם, איך שזה נראה, כל מסלול פה אפשר לעשות בארבעה צעדים, כמו המסלול בין 2 לבין 10. כל אחד אפשר לעשות באמת בארבעה צעדים, ולכן, שוב, זה לא בעיה שאני יכול להגיד בשלוף, אני כאילו עובר בראש על כל המסלולים, ומנסה לראות מי הכי ארוך, על כל המרחקים, סליחה, אז נראה שבאמת מאחת ל-10, או מאחת ל-9, או מ-4 ל-10, או 3, כי 3 זה אפילו 3. 2, משתיים גם המרחק הוא 4, אז נראה שבאמת המרחק הכי גדול שאפשר ליצור בגרף פה זה 4. הנה למשל אני מרחק את הצלע הזאת, אז בריא מרחק ארוך יותר, נכון? מ-1 להגיע ל-10 למשל, אני אדרש ל-5 צלעות, לא פחות מזה. כדי להגיע מ-1 ל-10, ואם אני אתפרע ואוריד גם את שתי הצלעות האלה, אז אני אדרש ל-6 צלעות לפחות, כדי להגיע מ-1 ל-10. מן הסתם, ככל שיש פחות צלעות, יש פחות כבישים, המרחקים ארוכים יותר בין שני יישובים, ואז המסלולים, ואז
כתרים, קוטר, סליחה, משתנה בהתאם, אבל פה עם הצלעות האלה לא נראה שאפשר למצוא מרחק שהוא גדול מ-4. בהחלט יש מסלול גדול מ-4. אחד הולך ל-3, שהולך ל-7, שהולך ל-9, שהולך ל-10, שהולך ל-8, שהולך ל-7, שהולך ל-5, שהולך ל-6. לא חסרים מסלולים ארוכים. אבל אני לא מחפש מסלול ארוך. אני מחפש בין שני קודקודים את המסלול הכי קצר, ככה אני עושה לכל זוג קודקודים, ואז ביניהם אני מחפש את הכי ארוך. פה נראה שזה 4. בואו נרשום את זה אז לסיום. תקווה שאנחנו לא מפספסים משהו. הקוטר של הגרף הזה הוא 4. אני לא רואה פה קודקודים שהמרחק הכי קצר ביניהם הוא 5 או יותר. אבל אם יש פה כאלה ופספסתי, אז תאירו אתם. טוב, הגענו לסוף השיעור, כל הכבוד לנו. כל שבוע מחדש אנחנו שורדים ומגיעים עד הסוף. יש למישהו שאלות שהוא חושב שכדאי לשאול לסיום? כאילו מישהו רוצה יכול לך כמובן? יש לו שאלות לסיום, אני נשאר. מה זה? נחזור עכשיו רגע לאליקס. שאלות על מה שרשמנו פה? כן, השאלה שלי זה רגע לגבי ה-U ו-V זה כאילו נכון, אז כאן מרקס, U ו-V שייכים ל-V כאילו לכל הצלעות? זה הנקודה שלנו? לקודקודים. על כל זוג קודקודים שנסתכל, יש את המרחק שלהם. מבין המרחקים האלה אנחנו לוקחים את הכי גדול. אוקיי, זה המרחק, קיצור זה המרחק הכי גדול בין בין שתי צלעות. המרחק הכי גדול שאפשר למצוא בגרף. בין כל זוג קודקודים. המרחק זה בעצם האורך, זה האורך המסלול הקצר ביותר. כן, כמו שרשמנו פה. יש עוד שאלות, חברים? טוב, אנחנו יכולים לסיים. כשהדברים יהיו מוכנים, כמובן אני אשים אותם מודל, אחר מכן גם אשלח לכם אותם בקבוצת הוואטסאפ, וכמובן עם כל ההודעה של מה אפשר לפתור וזה. ושבוע הבא, תהיו בריאים, אז נפגש. זוב, לא נעשה חומר חדש, כמו שכבר הודעתי בעריכות, גם היום, גם פעם קודמת, גם דרך ההודעה המפורטת במודל. ומה נעשה? בואו נבוא, נראה, נגל. נחזור קצת על מושגים, ניתן איזשהם דגשים שאני חושב שכדאי להדגיש לפני המבחן. בסך הכל יהיה בסדר.